Oh no. حتى راني خلاص هشام لسه مוקשים יש פה עוד שדה מוקשים למה אתה למה ככה, ככה אתה מתאר שדות מוקשים אתה שם פרות לא זה לא מה זה בסוף לא יואל אתה זה כמו שעשו בהר הזזל בסיפורי המקראים אתה מגלגל עז כן, אנחנו נגלגל איזה לבדוק רק צריכים לשים עליהם מספרים 1, 2, 3, 4 ולראות איך הם לא אחד, שתיים, שלוש. לגלגל עז? הר הזזל. אתה לא מכיר? לא. יש לך יום כיפור יש לך שתי עזים. אחת ששוחטים מיד ואחת שלא שוחטים. אז זה שלא שוחטים שמחה. אז לוקחים אותה להר הזזל, ולפי הסיפורים, עד שהיא מגיעה למטה, היא נהיית אבק. אהה. היא מתגלגלת בהר. אז זה העז שלא כל כך שמח לה. Yeah, I imagine so. I can, I don't. I can't imagine any of that. וזה למה אומרים לך לעזאזל, כאילו. אהה, חשבתי שעזאזל זה עוד שם לגיהנום או משהו. לא, זה פשוט הר, הר מאוד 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 גבוה. זה הר ספציפי כמו גיא בן אנוש, זה גיא מאוד ספציפי, כמו עיבוד, זה ואדי מאוד ספציפי. כמו המגדון, כן. אף פעם לא הלכת לאבדון? למה? לא הייתה עיבוד? עיבוד זה ליד לטרון, כאילו. תקשיב, אבדון זה ממש בהתחלה של ים אל ים. אני שומע פעמונים. זה מוזר. אוקיי. טוב, אז מי מספר לנו מה היה? כן. רגע, אני צריך להביא את המחברת. שנייה. יש לך אותה, ייי. כן, כן, חזרת הביתה והבאתי את המחברת. איך משתיקים את המוזיקה של זה? לך לפלייליסט, ואתה יכול להחליש שם את הפלייליסט. לא יודע, אצלי זה ממש חלש. אני בקושי שומע את זה. אני לא שומע עכשיו כלום, ואני יודע שברגע שתחליף פלייליסט זה יפציץ לי את האוזניים. לא. אני חושב שזה בסדר. שער שהצלחנו לשכנע את השער לפתח, פתחנו את השער, עכשיו אנחנו עם שער לקומה 19. וזה אחרי כל ה... תעשה לנו קומיון, אברי תעשה לנו. אברי תעשה לנו. בשביל להגיד לנו דברים. זה שגרנו בסוף? למה אנחנו צריכים קומיון? לדעת מה יש באזור כאילו? כן, כי... אנחנו כשחקנים יודעים שזה קומן שעשה אנחנו. דמויות לא יזנים להניגן. נכון, נכנסנו בסוף בשער של קומה 19, כמו אידיוטים. אוקיי, דבר ראשון, מי נכנס בשער? כולם? דבר ראשון, לשיר ורגנר אין באמת ברירה עם איך שהם נכנסו לשער, שתהיו באזור. כן, אז נפגעתם מהאנטי מטר וורטקס, אבל זה... זה לא אומר שאתם נכנסים בשער מיד. שיר קופצת לבפנים, וואי! אנחנו יכולים לסגור עכשיו את השער, נכון? לא, השער נסגר אחרי דקה. לא, השער נסגר אחרי דקה. השיר עדיין לא קנתה לעצמה סיקל, אי אפשר. דיספל מג'יק! כי השתי נזק האלה רלוונטיים כשיש את ה-20 אחר כך, ערן. איזה סייקל את רוצה? אה. זה לא פינס. אמרין, אחרי. You are the queen. וואי, אתם כאלה פחדנים, סבבה, אני נכנסת. אני חשבתי שאני אמור להישאר איתך ולשמור. אם את רוצה, אני אכנס. אז תבוא אחריי? אני נכנס, יאללה. אוקיי, אז שיר עוברת. רציתי להניח את עצמי פה כדי שאני לא אהיה שר על השער. שיר עוברת והיא נמצאת במערה בגובה של 15 פיט והמערה נמשכת למנהרה קטנה שיש בה בור די גדול. כמובן פה יש שער זהה לשער שדרכו נכנסתם וזהו לבינתיים. Okay. יריב, יש פה מנהרה עם בור, אני חושבת שכדאי שנסיים את הקומה ואז נקפוץ לפה.
אוקיי. אמרת את זה לפני או אחרי שרקבנו אחריך? תחליט. רגע, אלון, אלון. הטווח של הטלפאטיק בונד הוא כל המישור? כן. אוקיי, אז כן, סוגל לדבר. ג'יל, האם יש סימני זיהוי על השאר שיאפשר לנו לפתוח אותו לצד השני? אני מניח שזה אותו דבר, ערן, נכון? שזה לא אותו דבר, נכון, היא מסתכלת האמת. כן, אמרתי, שאר זה. רגע, אתם מבינים ששיר היא בעצם הרובוט של סטארגייט, שאנחנו שולחים אותה קודם? היא כזה מסתכלת על ה-X על היד, אותו דבר. קדימה, ישארו לי עוד 3 שניות לחזור. אוקיי, פשוט תחזרי שיר, פשוט תחזרי, בוא נסיים את הקומה הזאת לפני. בוא ניתן לזה להיפתח, ואז נראה, שיר יכול לצאת שוב. לא. שיר, פשוט תעברי, בבקשה תחזרי. חזרתי את הצופן לכאן. אוקיי, בגלל שלאלון אין מצלמה, אז כל האוברלי זז. אני יכול לנסות להפעיל. אף אחד לא נמצא במקום הנכון. טוב, אני אנסה להפעיל, נראה איך זה ילך. אתה יכול לנסות את זה על לפחות הרזולוציה הכי נמוכה, אולי זה עזור לך? יש לנו אלון. זה עדיין נראה כאילו יש אור בחוץ עם המיקום של המנורה והתריסים שלו. כן, ממש זה נראה מצחיק. כן, זה נראה כאילו אתה נמצא בארצות הברית או משהו. אני ביים. אז נמשיך לתאר פה? כן, בוא נמשיך. כן. אוקיי. הם שומעים את זה? זה נשמע כאילו מישהו מנגן בכינור. זה הקולות בראש שלך, פשוט תתעלם, אנחנו כבר התרגלנו. זה אולי משהו ששמיד את עושה כדי להציג לך. אבריל, איך את שמעת את הקולות בראש של... בראש שלך? שלו. אני פשוט רגילה שיש קולות בראש שלי, אז הוא מתאר את עצמי שזה גם מה שקורה אצלו. כנראה איזה קטע של גמדים, לא יודעת, לא בדקתי את זה בחיים. אני לא עשיתי היום שום קולות של כינורות, אתם בראש שלכם, אתם לא יכולים להאשים אותי. היום לא עשיתי את זה. שיר, פה את טועה. אנחנו תמיד יכולים להאשים אותך. רגע, איפה החיות שלי? אוקיי. רגע, איפה אתם הולכים? אנחנו הולכים לאזורים שעוד לא גינינו במפה. רגע, אתם מכירים את זה? לא חייבים למעלה? רגע, היה ריסט לפוג אוף וור? היה ריסט לפוג אוף וור? לא. לא? אני לא רואה את כל השטח מהכניסה פתאום. זהו. לא, יש לנו חור של פוג אוף וור די רציני באמצע, אבל... כן, אני לא רואה את זה. אני אפילו לא רואה איפה אני נמצא. אני רואה את זה במינימפ, אני רואה את זה במינימפ. רגע, אתם רואים את החלק העליון של המפה? לא. אוקיי, זה מוזר. מי ממשיך להזיז את הציפור מתחת ל... אתה עומד עליי, לכן אני מזיז אותו. ערן, איפה רגנר? איפה רגנר? תלחץ, תחזיק אלט ותראה איפה כתוב רגנר. ניסיתי, לא ראיתי. הוא נמצא בחדר עם השאר. הנה הבבון. כן. הבבון. כן, נכון הוא. בונס! I found bones! מידנייט מוצאת גומחה גדולה, מערה שמלאה בעצמות. יש פה מה שנראה כמו לפחות 10 או 20 שלדים שגם חלקם תקועים בגומחות בקיר. אוקיי. מינה, התחכי שנייה, תני לי רגע לבוא להסתכל. פיירבול! לא. לא, יש לי שמן. מינה מתחילה להטיל פיירבול, אבל אין את הפיירבול, אז היא רק מנסה להטיל אותה. שיר רואה את זה ומביאה לבקבוקון שמן, קחי. אוקיי, אני מבזבז. כאילו, אני אשב ואני אתחיל להטיל דיטקט מג'יק. שיהיה לנו מוכן. אז חכו כמה דקות, בזמן שאני זה. שחר, יש לך ראייה מהחיות האחרות?
כן, זה אחת מהבעיה, כל פעם שאני לוחץ על חיה אני רואה רק את הראייה שלה, בגלל זה אני לא רואה כמעט כלום אף פעם. אבל בתור גמד יש לך דארק ויז'ן. אני לא רואה את הראייה מהדמות שלי. בגלל זה אתה מסמן את שתי הדמויות יחד במשיכה, ומזיז אותם בתור בקשה אחת. יש לך ויז'ן, אני רואה שיש לך ויז'ן. אני רואה דרכך. חכה רגע, אני צריך לראות אם אני מבטל את הבחירה. אם אתה מאבד את הדמות שלך, כאילו אם נחצת בתלמות אחרת, אתה לא רואה יותר את הדמות שלך, ואז אתה צריך להתחיל למצוא את הדמות שלך. מה שאתה עושה, אתה מסמן נקודה רנדומלית ריקה במסך. נו. איפה שאין טוקנים, לפי מה שאתה יודע שיש לך שליטה עליהם, ואז זה יחזיר את הדיפולט לויז'ן של הדמות שלך. אוקיי, חיברתי לך את הדוב, לאן שאתה הולך, הוא ילך. אוקיי, מעולה, אבל אני עדיין, הראייה שלי סופר מוגבלת ואני לא מצליח לעשות unselect לדוב. פשוט תלחץ על המפה, או תלחץ על הדמות שלך. אני עושה את זה, שנייה, אני אנסה לרפרש. אוקיי. אחרי 10 דקות, אברוס מסתכל לתוך המערה ואין שם שום דבר קסום, זה פשוט סוג של בית קברות. קברות למינוטאורים. אוקיי. פחות אפי ממה שחשבתי שזה יהיה. רגע, זה רק מינוטאורים או עוד דברים? גלגל אינבסטיגיישן. גיידנס. Thank you for the guidance. It's very... למה לאברוס יש קולד וופן? Hmm? למה לאברוס יש קולד וופן? קולד וופן? כן. זה מה שעושה לי טק מג'יק. מסתבר. כתוב קולד וופן. איפה אתה רואה קולד וופן, רגע? אה, לא יודע למה זה נלחץ לי, רגע, אני בודק. אירן, ברגע שיצאנו מהגייט, מהחדר של הגייט, עשיתי מולד ארת' וסגרתי את ה... עם רגנר בפנים. לא, לא, חיכיתי שהוא... רגנר בפנים. אוקיי. דרך אגב, למה הבבון אף אחד לא לוקח אותו? חשבתי שהצבתם אותו לאבריל, אבל כן, אה? מישהו צריך... אני לא רואה אותו. ויש פה גם קלו שאף אחד לא לקח. אני רואה את הבבון וזה פחות או יותר... או, הנה. הנה, קחי את הבבון. אוקיי, אני מחבב את הדיטקט מג'יק, אבל הוא צריך להיות... צריך קצת חלש יותר. האם אני יכול לעשות מולד ארת' ולעשות ויברציה לאדמה ככה שכל העצמות עולות מתוך החול? שלח לי את מולד ארת'. פעם בקבוק יש שמל ישר לשיר. אוקיי, הנה מצאתי את קלו, סוף סוף. אוקיי, קלו, בוא איתי. אוקיי. טוב, אני לא רואה פה כלום, בוא נמשיך ללכת. אין לי מושג איך מבטלים את הריבוע הזה, אבל כן. רגע, מולד ארת'. רגע, חבר'ה, בוא נעלה למעלה. שנייה. רגע, מה אתה מנסה לעשות בדיוק? כשאתה עושה ויברציה לחול ואדמה, כן. דברים... שהם לא החומר עצמו, יעלו. תלוי בציפה. עצמות קבורות, מאוד פשוט. זה תלוי בציפה. כן, אני חושב שזה נחשב תחת אקסקוויישן, אז אתה מרעיד אזורים בבית קבורות הזה, ולאט לאט סותר עצמות עולות לפני השטח, ואתה רואה שקבורים פה כמה וכמה מינוטאורים. קול, אוקיי. אין לי מושג איך לבטל את הריבוע הזה. איזה ריבוע? מולד ארת'ו. אתה פשוט ניגש לטמפלייט לייר ומצביע עליו ומחק אותו. אני שזזתי הוא נעלם, לא יודע. כן, כי מחקתי אותו. אוקיי. טמפלייט לייר? Q אמור להיות השורטקאט קי. זה החץ שהוא... זה הסרגל בצורת L, יואל. כן, זה הסרגל הזה. אוקיי. טוב. זור, נמשיך? כן, אין לנו מה, אני לא אוכל את עצמות. גם אני לא.
פה זה איפה שהיינו? כי זה... כן, היינו שם, לא עלינו למעלה. זה לא זוכר לי את המפה. מוזר. אה, יש פה מסדרון קצר. קדימה, רוקי להידחק. אבריל. מה רגע? בנוגע להערה שלך קודם על פחדנים, אני רציתי שתדעי שאני מנסה להישאר לידך ולשמור עליך ולהגן מאחורה או במידה והייתי עובר ואת לא היית עוברת. זה פשוט העניין. אם היית מעדיפה שאני אצעד קדימה פעם הבאה, אין לי בעיה לעשות את זה. אני לא פחדן. פעם שעה, אני עדיין לא עושה סקי, אנחנו... כן, אני רק בדיוק שמתי לב שאתם כנראה לא רואים משהו, אז החלטתי לפשט התהליך. אה, באתי לסמן את זה, למה אתה מעביר אותי? כי זה הסטרס, זה מעביר אותך לחלק הבא. זה מנהרה שצוללת מתחת למנהרה אחרת. זה קומה 13? אולי? זה עדיין, אני שנייה אעבור פשוט, אם אין שם שום בעיה, אירן. לא, זה פשוט... אני צריך לחסום את זה כי ככה זה מצויר, אבל אפשר לעבור, לכן המדרגות קלות. תעברו, תעברו, זה כאן, זה קרוב. לחזור ולעבור? כן, לאן אבריל לנחה? כולם נמצאים צפונית מכם. כן, אבריל ורגנר כאן. בכל מקרה, את עונה מה שרגנר אמר? תשמע, אני לא מנסה לרמוז שאתה פחדן. פשוט אני לא ביקשתי שומר ראש. אתה מוזמן לשמור עליי אם אתה רוצה, אבל אני מסתדרת. יש פה בלי קורי עכביש. אוקיי. איפה אבריל עם החרב הבוערת? מה שאתם רואים לפניכם זה לא בדיוק קורי עכביש. עברתם במנהרה שצת צולל למטה ואז היא עושה סיבוב מתחילה לעלות למעלה ו... סליחה, אני קורא את המקום הנכון. כן, יש פה משהו שנראה כמו קורי עכביש, אבל הם מתוחים, הם לבנים, בקושי אפשר לראות אותם, אבל הם... לא, סליחה, הם לבנים וצפופים ומתוחים מקיר לקיר מאוד מתוח ונראה לך, נראה לכם שאתם יכולים למצוא דרך לעבור, אבל הם חוסמים כל ראייה. איפה מידנייט שמכירה ארכיטקטורה דראווית? אני מאחורי קיר, צריכים להביא את כל השאר לפה. אוקיי. תקחו לנו. אנחנו לא חוקים. אלעד, לא בכיוון. לא לשם, אמרתם צפוני. לא, אני לא מצליח לעבור את החרה הזה, אוף, זה כל שנייה זז לי. פשוט חסת... תפיע על הנקודה שלי, אלא. תראה את הנקודה שלי? אוקיי. פשוט צריך עם הדמות שלך לבחור אותה, ואז ללחוץ על המדרגות ולהמשיך לזוז. הנה, תעברו אחרי החפסט. אגנר, אני לא צריכה הגנה, אבל אני כן אשמח למורה דרך. אני נוטה ללכת לאיבוד במבוך הזה. בואי אחריי. אני לא רוצה לזוז עכשיו. Missing the entire point. בואי אחריי. ערן, אתה יכול לעזור לי לזוז? הדמות שלי כאילו תקועה בקיר או משהו. שנייה. אנחנו בעלי כישרון לתקיעת דמויות בקירות, ערן. כן, אתם מאוד מוכשרים בזה. אתה לא תקוע בקיר, אתה פשוט שם. זה לא נותן לי לזוז, זה רשם לי, הדמות שלך תקועה בקיר. את צריכה ללחוץ על המדרגות כאן, אבריל. מישהו תקע את הציפור בקיר? הבבון שלי בתי נראה. יש מצב שאיבדתי אותו. אוקיי. אני קשה לי פשוט בטירוף לראות בקלו, כאילו. אין, אני לא מצליח בכלל בקושי לראות את קלו, זה קשה. טוב. אז תלחץ עליו דאבל קליק ותשנה שזה ישים לו always on את השם או את הבר חיים ואז יהיה לך אינדיקציה לאיפה. כן, אתה יכול לעשות את זה? מה, איבדת את קלו? לא, מצאתי. פשוט אני כאילו מתקשה למצוא אותו. כן, הוא חום. תגידו לי מתי אני יכול למחוק את החץ שעשיתי. אתה יכול למחוא, לא יודע, טוב, כולנו פה, לא, רגע, אתם כולם כאילו מתקרבים עליי, מה קורה פה? אם אני אעשה אותו לבן, זה יעזור? כן, זה יעזור. אוקיי, אז מה שאתם רואים דרך הכבלים המתוחים האלו זה שאפשר לעבור אותם,
ליצורים גדולים זה יהיה קשה יותר. והם פשוט ככה... הבבון מתחתייך. הם פשוט קריס קרוס כזה אחד על השני שאתם לא סוגלים לראות מעבר למה שהולך שם. כן, לאבריל יש בבון. אוקיי, אתם רוצים שאני אגיד לכלו לשרוף אותם? מי משך לי את המאונטס מתחת לרגליים? אני הזזתי אותו, כי ראית הכל בקיר. אני גם לא יודע אם התקע לי אותו בקיר. אני מסתכל על מיתר אחד לעומק. זה קור הכביש, זה משי, זה... גלגל אינבסטיגיישן. אינבסטיגיישן. קח את המשק... רן, גלגלתי את האינבסטיגיישן שלי עם ביתרון, כי זה אמור להיות ביתרון. זה לא היה ביתרון. רגע, איך אני עוד קסם? אני רוצה להוסיף לי גיידנס לזה, אבל... אוקיי, תוסיף לזה גיידנס. ותעשה את זה ביתרון, אני נותן לך את המשקף. על מה היה ה-investigation? על מה זה המיתרים האלה? טבע המיתרים. אלון קודם. המשקף, הבית קברות, אם אמרנו אם יש פה רק מינוטאורים או עוד דברים, זה היה... לא, ראית רק מינוטאורים. ומינט גם מגלגל את ביתרון? כן. אני הבאתי לה את המשקף. אוקיי, אז זה פלוס 4. מינט ניגשת למיתרים האלה ופשוט נסה להסתכל על אחד, הוא לבן, הוא נראה כמו קורי עכביש, זה טינק, והוא מגיב כמו חוט מתכת. מידנייט, אנחנו רוצים לחתוך את זה או לעבור בין זה? Can I hit metal this? אולי. אבל... I need to read the spell before that. מידנייט, תביא לי את המשקף שלי. למידנייט, מידנייט היא מידיום. היא יכולה לעבור ביניהם, זה לא יהיה... לא יהיה נורא... מידנייט היא שמאל? מידנייט היא שמאל. שמאל קטגורי או שמאל? בפור טיימי, שמאל. אז אין לה שום בעיה לעבור את זה, היא יכולה להשתחל בין הקבלים, זה... וגם ממבט מקרוב, הם לא נורא דקים, הם לא יחתכו אף אחד אם תנסו לעבור את זה, הם פשוט מקשים על המעבר בכוונה. מישהו נראה כאילו... זה נראה לך כאילו עכביש ברזל שם את הדברים האלו פה בכוונה. אין לי היט מטל, סורי. אז מידנייט, שווה לחתוך את זה שנקרא לאבריל? היא חזקה ויש לה חרב ענקית. תן לי שנייה להציץ בפנים. הוא לא פותח לי יותר, אז אני לא יודע אם אני יכול למעלה, למטה או... אם אתה יכול, אז התנועה אמורה להיות אפשר. אוקיי. כן, וכפי שאתם רואים, it's difficult terrain. לא עשית אורה של חמש... ויז'ן של חמש פיט מוגבל באזור? מילית את זה בקירות? כן, זו הדרך הכי טובה, פשוט לחסום את האזור הזה ספציפית. יש פה שביל למטה שכנראה מגיע ממקום אחר. אני רוצה שמידנייט תגלגל, או שמידנייט תגיד לי מה הפאסיב סטלט, או שאני אבדוק. אם אני הולך לחפש צרות בצורה הזאת, אני אהפוך לחתול, כי אני רוצה שהדבר הזה יעשה ככה. אם זה קורי עכביש מפלטה, אולי זה עכביש מפלטה. אם זה עכביש, אתם יכולים לתת לי כמה דקות ואני אנסה לבדוק איזה חיות יש בסביבה? יש... בתור חתול יש לי... שש סטלף? שמונה בסופי, לדעתי. זה פרופש פלוס פרופיציינסי. כן. סופי. רגע, אמרת פלוס 6 פלוס פרופישנסי? לא, 2 פלוס פרופישנסי הוא מתכוון, הוא אמר. 6 פלוס פרופישנסי. 18. 6 פלוס פרופישנסי? כן. זה 20. כן.
רגע, איפה זה כתוב? בחתול. אמרו אותך 2 ועוד הפרופישנסי בונוס שלך. בגלל שאתה הופך לחתול, אז אני צריך להסתכל על הסטטיסטיקות של החתול. ויש לו פלוס 6. אטריביוט של חתול, סטלס, יש לו פלוס 4. ויש חתול, כתוב לי פלוס 6. כנראה כי הוא כולל את הווילד שייפ. כי הוא, לא, כי הוא כבר חישב את הפרופישנסי שלך, יואל. אוקיי. אז, 18. זהו, כי הפרופישנסי של החתול הוא 2, אז הוא מוסיף לך עוד 2 על זה, כנראה. אז 18 פאסיב סטלף. אז כן, 18 פאסיב סטלף, אוקיי. בוא נזכר לשיר כמה יש פאסיב סטלף. 7, כן. אני לא מוצא שום... לא רואה אותו, נכון? לא רואה מה. אני מחפש משהו חי פה. אוקיי, ברגע שאתה יוצא החוצה, הדבר הזה רואה אותך. Can I show you the art for this thing? Yeah, please. זה הסוף של מידנייט. אהבתי אותה כל כך. View art, show players. או, בימן! כן, הוא נראה כמו... גרגויל אנורקסי. הוא נראה כמו נש... כמו וולצ'ר, אם היה לו עוד שתי ידיים והוא שנא אותך מאוד. גרגויל הוא מורעב, אנשים, אני מבקש. נראה כמו האויב של ספיידרמן? זה מה שקורה כשאתה לא מביא לגרגויל אוכל. נראה כמו חרפי. הוא נהיה רזה ומצומק. עכשיו אני רוצה שכולם יעשו את זה. אינישטיב. מין הייתה עשתה את זה לבד, הכל בסדר. אלא אם כן, לא רוצים להצטרף. לגלגל לרוקי או להשאיר אותו? החלטה שלך? או בוא נוריד אותו. אני לא יכול להוציא את רוקי מהבטל סטנס שבטוח הכנסתי אותו. למה הארמור קלאס שלי הוא 14? לא יודע, מה הגדרה שלך? בקודיו וויג! האם אתה רוקד? לא הדלקת מייג' ארמור ולא הדלקת זה. אוקיי, אז רגע, אני חושב את מייג' ארמור. בוא נה, אני לא מסתדר עם אותו. אנחנו מגלגלים אינישטיב גם לבעלי חיים פה, אירן? אם אתם רוצים שמשתתפו. הם לא יכולים לעבור בכלל. לא, היחיד שהוא לארג' זה הטרור בירד. כן. לא, הוא בלאק. איפה אינישטיב פה? האינישטיב זה באגרוף של אקסור, נו, ליד הצ'אט, למעלה, בצד ימין. איפה הטראקר או איפה לזרוק אינישטיב? איפה לזרוק אינישטיב? אם בטוקן האט שלך זה תחת יוטיליטי. ואיך אני זורק את אינישטיב לחתול, לקוף? אותו הדבר, תבחרי אותו כבר נזרק לקוף. כבר נזרק לקוף? כן, כבר נזרק לקוף. היחיד שלא נזרק לו זה מיסטר דוב, לזרוק לדוב? דוב כנס ליוזמה. מי שרוצה מוזמן, אוקיי. רגע, אני זורק עוד פעם כי הוא עושה את זה ברגיל ולא בוונטג' או זורק בוונטג' כן, הוא זורק בוונטג' יאללה, שרוקי כבר יכניס אותי לבפנים שתי די, כן, בוונטג' אוקיי אוקיי, אז מכנית רוקי is squeezing כן כלומר, יש לו בתוך האזור הזה בדש 25 פיט והוא ראשון. כן. קדימה, תגרור אותי קדימה. אתה על פוזי. ערן, קודם כל אני משום מה מתרכז על משהו, אני לא יודע מה, אז אני מוריד את זה. טק מג'יק. כן, זה על טק מג'יק. סבבה, אז אני אחזיר את זה, סורי. אז זה היה... זה כבר מחשב לי את הדיפיקולטרי, נכון? כן, עד שהוא מגיע ל-50 בכל מקרה. אני מעדיף בלי הטמפלייט, כי הטמפלייט סתם מציק. בוא נראה כמה קשה לו לפגוע בחתול. וערן, משום מה, step of defense לא עובד לי. שנייה, אני יודע ששם הוא אמור להיות, אני רק רוצה ששיר תהיה עליו ולא מתחתיו. step of defense? פשוט מוסיף לך אחד, נכון? כן. פה הוא אמור לסיים, יופי. כן. אז אנחנו פשוט נוסיף אפקט שנקרא לו staff of defense נקרא לו passive
נשים לו איזשהו אור נחמדה, נגיד שהוא תמיד פועל, והוא עושה לך AC value. לא, לא acrobatics value, AC value. מידנייט, איפה את? תשמיע קולו בראש. Add one sometime later. זה המון עבר. ערן, מאיזה קיבוץ שיר שומעת את ה... יאו. מצפון מזרח. צפון מזרח, אוקיי. צפון מזרח. כן. תור אבריל. אבריל גם שמעת את המיאו. צפון מזרח. קדימה שמאלה ואין לי מושג לאן. אחרי זה, שיר, שיר קוראת לך. אוקיי, קדימה ושמאלה, אני אתקדם לשם. רגנר, אתה יכול לזוז? אני אדחוף אותך קצת, ואת הדוב. כן, זה לא... זה לא התור שלי עדיין, אני לא יכול לזוז. זכפתי אותך. אוקיי, אני אתקדם עד לכאן. אני מלכה, איך אתה מעז לחסום את הדרך? רגע, למה? בחרתי את הבבון, לא את האבריל. הנה, עכשיו אני רואה. הבבון שלי מאחור. כאילו, הפתיחה הברורה זה בסדר, זו אותה אינטליגנציה. הבבון נמצא על אותו משבצת איתך. הם עדיין מחוברים? רק חשבתי שראיתי אותו מנותק לידי. לא, זה משהו אחר. אוקיי, משכתי אותו קצת אחורה. רגע, אז איפה הוא עכשיו? הוא קצת מאחורייך. איך אני יכול לעשות אותו קצת יותר נראה? יש לי רק בבון אחד, I'm sorry. בסדר, תשים את הזה, אי אפשר, לפעמים לא רואים פשוט את השם וזה ממש מקשה. אוקיי, אז אני אוסיף אותו... את הדיספליי ניים תעשה always for honor וזה... אני אעשה always for everyone. אין הבבון. אוקיי, טוב, אברוס, אני דוחפת גם אותך. זה כבר מעבר לכל התנועה שהייתה לי, אז גם בזבזת על זה את הפעולה, אבל אני רוצה... לא, אני לא יכולה להדליק את החרב אם לא הוצאתי אותה. את יכולה להוציא אותה ולהדליק אותה באותו תור. בתור בונוס? לשלוף נשק, לשלוף נשק ממקום שאת רגילה שהוא נמצא, זה כל כך אוטומטי שזה כבר חלק מההתקפה. אז זה נחשב כסוג של פרי אינטראקשן. אבל אני לא יכולה לשלוף אותו אם לא תקפתי אותו. זה לגיטימי לשלוף אותו גם אם את לא משתמשת בו כרגע. אם תחליק נשקים זה סיפור אחר. כן. אני יכולה לשלוף ולהדליק את זה? כן, אז להדליק את זה זה בונוס אקשן. את לא זוכרת סרטי סמוראים שככה הסמוראים מחזיק את הנשק פה, ואז כשאתה מתחיל הקרב זה כזה... הוא כבר מוריד למישהו את הראש? כן, אבל זה חרבות שמבוססות על גבי תקפה בתור שליפה של נשק. בסדר, נחיה עם זה. אז אני שולפת את החרב ומדליקה אותה. וזה כל מה שאני עושה. היא עושה אור, נכון? כן. כמה? כמו לפי. כמו לפי זה 20-20. אני מתאר לעצמי יום אחד אבריל מנסה כזה להדליק אותה ואז כזה היא לוחצת על זה כמה פעמים וזה מהבב ונחבר וכי לא התאינה את זה. אוקיי, קצת יותר רגוע. תשמע, אני... לא, זה האמת זה יותר מלפיד. 40 ברייטלייט ועוד 40 דין. אוקיי, it's really bright. במשחקים האחרונים של סטאר וורס אתה רואה את הג'די משתמשים בלייטסייבר בתור פנס בשביל לקרוא הם מדמיקים את זה מעל הראש? כן, כן, זה לגיטימי לגמרי. כן. מפתיע שחרב שעשייה ואור פולטת אור. לא, זה מצחיק שהם משתמשים בנשקים בתור פנס. עוד מעט נראה פלאדין עם אדון ברינגר משתמש בזה כדי לקרוא ספר ביום שבת הערב על הכורסה. רגע, אני צריכה לפרוץ סבבה. ראש מהאם שלו על שימוש לא נכון ב... אוקיי, היצור הזה, כשהוא רואה את מידנייט נכנסת, דבר ראשון... הוא רואה חתול. אבל דבר ראשון, אוקיי. מידנייט רואה משם שהיא נמצאת על סוג של רמה מוגבעת מעל מה שנראה כמו מבצר
כי את יכולה לראות חומות ושמולך ממש מגדל בגובה שהוא קצת מעל הגובה של הרמה שבו את נמצאת, וזה גם ממשיך ימינה ושמאלה, וכשהוא רואה את החתול, אתה יודעת מה? בסדר, הוא רואה את החתול, הוא מנסה לבוא לכאן ולהרים את החתול. אוקיי, מה שהוא רואה שהוא מגיע לחתול, זה את החתול עם גב קעור, זנב למעלה, חצי עם האוזניים אחורה. רוב הסיכויים הוא יכול להרים את החתול בלי שום בעיה, גבר. אני אגלגל... אז מה? לא, הוא, אני יודע מה, הוא חרא של דבר, ואני יודע בדיוק... אני יודע שהוא חרא של דבר, כן. והוא ינסה פשוט לאכול את החתול, אז... I will do just a simple bite attack. אבל ערן, התיאור של להרים את החתול ולנסות להפיל אותו לפה זה... זה תיאור נפלא. אני פשוט חושב, אני פשוט חושב שכן, הוא לא... זה עדיין בית אתק רגיל, רק התיאור... אני יודע, אני יודע מה הוא עושה שם, אני יודע למה הוא מצפה, הוא לא ציפה לחתול. טוב, לא לדרואיד. חתול מבחינתו זה דבר מוזר וארוחה פוטנציאלית. זה ארוחה פוטנציאלית, לא חשוב. זה לא לימד אותו, לא לשאול טאנפון. אז הוא מרים את מידנייט וכזה ממש... הוא מנסה לתת בביס, ו... לבלוע אותה לגמרי? לא, הוא לא בולע לגמרי, אבל הוא רואה... אני חושב שהוא מתחיל לשים לב שזה לא כל כך פשוט. אוקיי. שהוא כזה, הוא בא תופס, ושם לב, This is a sturdier cat than I anticipated. 12 במה לפוגע, אז 11 זה אומר שאני לוקח 9 פירסינג דמג' כי יש לי 2 בחתול, אז רק 9 עובר אליי, ואז הוא מחזיק את המתנגיה קולר כזה ומסתכלת עליו. רגע, אז לא ירד לך באמת 11, ירד לך 2? 9. אז undo this, ונוריד 2. והיא מסתכלת עליו ועושה לו PUT ME DOWN. אז הוא מרים אותך ופשוט לך ואז כזה משהו מתבלגן לו בתוך הפה והוא מבין שזה לא באמת חתול וכזה הוא כזה ויש לו את הרמיוני. אני חושב שמההפתעה הוא יניח אותך. וזה היה הזמן שלו, תור אברוס. אברוס יבוא, סליחה, אבריל, סליחה, אני מצטער, טעות, סליחה, אני מדבר. זה היה, רגע. זה היה 45 פיט. אני התכוונתי להשתמש באק, ככה שזה נהדר. כי אין לי באמת מה לעשות פה חוץ מזה, רגע, זה חסר פואנטה. זה לא בבול. ואני ממשיך. זה היה עוד 10 פיט? לא. מה? כן? אברוס, אל תעמוד על רוקי. כן, סליחה, בוא. אז זה עוד 50, זה 55 פיט, נכון? להגיע לפה? כן. יש לי עוד 5 פיט ואני רואה ואני כזה, או, פאק. Yes, you can see that now. כן, אוקיי. אברוס כזה... שיט. וכזה, יבזבז את הבונוס אקשן שלו להטיל את... הדבר שהוא מאוד אוהב להטיל. לא יצא לי מספיק. איפה זה? סורי. שאדו בלייד. קורס. עזוב את הדיטקט מג'יק. טוב, תקפתי את הכל. הרפסת לרוקי ולדוב. אופס, טוב. למה זה מכוון עליהם? לא יודע, תעשה אנטארגט או משהו. אוקיי. והרפסת לכולם חוץ למי שאתה רצית. אני לא יכול להרביץ לו, אני רק שלפתי את החרב. אוקיי. אז פעם בת תגיד שלפת חרב. זה פשוט שליפה אלגנטית כזו שהוא חותך את האוויר ועושה לו פסייקיק דמג'. כן, רגע, איפה הדוב?
כן, okay. אז כשאבורוס יוצא החוצה מהסבך, כבלים האלו, ופשוט שולף חרב עשויה מחושך. רגע. אני חושב שאבורוס יכול לשער של הדבר הזה, שזה סוג של שד, ואולי של אפילו אוריה הרבה יותר טובה ממה שאתה מצפה. וכשאבורוס יוצא שם פשוט שולף חרב מחושך, אתה רואה אותו כמו הינשוף הזה שמסתכל על דלת שנפתחת כזה, תפוק! Be prepared, bitch. כן, רגנר. כן, אוקיי. מה שרגנר יעשה, הוא יתחיל לצעוד לכיוונו. רגע אחד. שנייה, או, הנה אני. רגנר, נראה לי שבטעות תקפתי אותך. באמת? תיקנתי את זה. אתה בטח חטאת אותו. טוב, חשבתי שניתקתי את כל מה שעשית. אוקיי. Detach all elements, אוקיי. שמת את ה-remove macro, remove target macro, ערן? לא, אולי כדאי שאני אעשה את זה. כאילו, זה אחד הקשיים שצריך להתרגל אליהם במערכת הזאת. אני אמצא אותו. אוקיי, התקדמתי 25, אני לא רואה מכאן כלום, אז אני אתקדם פשוט עוד... איך אני עדיין לא רואה כלום? כן, רגע, הנה, אני רואה אותך. כי בכוונה, הכל פה חסום. אתה צריך להמשיך עוד ישר, לא לפנות. עוד ישר, רגע, עוד ישר. אוקיי, אז... לא ידעתי שזה בכוונה. הגעת ל-65, דרך אגב. כן, אתה צריך אחר. אני לא חושב שאתה יכול להגיע ל-65. לא, אני יכול להגיע עד ל-50, אבל... אז אני חושב שזה שם אותך פה. בוא נראה רגע. ואתה מתחיל ככה לעבור בין הספח של הכבלים ובינתיים אנחנו נעבור למישהו אחר. זה דיפיקולט טריין פשוט. זה דיפיקולט טריין? זה דיפיקולט טריין. אוקיי, אז אני ברגיל יכול 50, אז אני עד כאן? כן. אוקיי. ושוב, חוסם את הדרך לאבריל. זה בסדר, יכולה לעבור דרכו בלי בעיות. אני מגן עליה, אני לא חוסם את הדרך. תתעקש לעמוד מלפנים, אני לא צריכה שתגן עליי. אני רואה בדמיון שלי משחק הזה כמו שיש את זה של החמור קופץ שקופצים אחד מעל הגב של השני של שני גבדים פשוט קופצים אחד מעל הראש לשני כדי להיות קדימה בקרב. למרות גבדים מתנהלים ככה, כן. למה הדוב לא יכול להתקדם? הדוב... כי הוא לא תורו. תור מידנייט. Fair enough. עכשיו אני יודעים, מה מידנייט תעולל ליצור הזה? מידנייט עוברת מתחת לרגליים ומנסה להיות מאחוריו. אוקיי, איפה בדיוק? אתה רוצה לעמוד? פה. You are 10 feet from the edge. אוקיי. Just so you know. אז הוא כזה, מי אתה עובר מתחתיו וכזה? אני אמור לראות פה בכלל. כן, נחשב על כל הקוביות של... אמור לראות. ואני רוצה לעשות הייד. כי אני יכול לעשות הייד מיצורים גדולים ממני. Show me the exact specifications. השאלה החשובה זה האם מאחורי הגב שלו יש לה קאבר ממנו. איך זה נקרא? Natural stealthy? Natural stealthy, כן. You can attempt to hide even when you are obscured only by a creature that is at least one size larger. אבל אתה רוצה להתחבא מאותו יצור ש... אוקיי, תגלגל אבל זה בחיסרון. אוקיי, זה יהיה ממש מצחיק. אני יודע. דבר ראשון, מה הפאסיב שלו? אוקיי. דבר שני, בוא נראה מה יושב בתורו. אם היא נהיית סיבה, אז תעביר אותו. זה היה אקשן? נכון? זה אקשן. כן. אוקיי. טוב, זה עבר את הפאסיב של שיר. כן, אני חושב שמידת התחבאה מספיק טוב מכולם. מבחינת שיר מידנייט נמצאת מתחת לאדמה.
זה כזה, אתם רואים את מידנייט, זה באמת כמו באיזשהו CGI cut מאיזשהו סרט ריגול. מידנייט מתחבקת לו מתחת לרגליים, ואז לוקחת שמאלה, ולא יוצאת לו מאחורי הרגל, וכולו כזה. עוד משהו? אני רואה את זה שהוא מתחיל לחפש כזה שמאלה והולך, ואני מאחוריו, ואז הולך. כן, את רואה אותו ככה עם הראש ממש, יש לו צוואר מאוד ארוך, אז הוא שם את הראש בין הרגליים כזה, מסתכל, ולא מבין. זהו, זה התור שלי. אני? הוא זוכר לי כאילו את כל התנועה שעשיתי בתור רכוב על זה. זה מוזר. מעצבן, אוקיי. אז זה 10. כן. לרדת מהמאונט, שזה לא 10 האמת, זה 15. ונשארו עוד 15. ושיר כזה מסתכלת עליו. לא, יש לך כנפיים, אנחנו לא נדחוף אותך לקצה. וזה 20 לפה. לא, לא, נדחוף אותו לפינה של הקיר כאן. אברוס, אני דוחפת אותו לידך. ואחרי זה היה... אני מוכן. 20, 25. אוקיי. ועכשיו... מסתכלת עליו. זה תופסת לו כזה את הכנף עם היד שלה. ואז היא פותחת אותו על הכנף שלו, את היד, ו... אה, זה לא magic item, זה spell, Eldritch Blast, נכון? כן. הבנתי למה הוא לא נמצא לי שם. It is a spell. אחת, שתיים. רגע, יצאת קטגוריית magic items, או שזה אוטומטי? זה אוטומטי. מגניב. היא מנסה לדחוף אותו לפינה פה של הזה. אחד פגע. אחד פגע. אחד אפילו עשה מקסימום דמג. אה, לא, בכוונה עמדתי באלכסון, כדי שיעוף לכאן. אני אנסה למצוא את הכיוון הנכון, כי... אוקיי. אה, הייתה שהיא תקע בקיר ליד אברוס, שיהיה לב אברוס בטווח. ואז זה היה לך חמש פיתה אחרונים. אז כן, אז גם שיר מחליקה הצידה, מעיפה את הכנף אחורה, צ'ופ צ'ופ, והוא נדחק על הקיר. הנה מידנייט! כן, מידנייט is no longer stealth behind that creature. The creature has moved. מידנייט, איפה הופעת? לא הייתי תחת לאדמה? לא, אני אחורה רגל. טוב. הוא נראה לך מסוכן? לא משנה. אני חושבת שיש חסרים לחורים. We can Eldritch Blast. אוקיי. אם חסרים לחורים, בוא נעשה לו כמה. וואו, הגלגולים שלי מדהימים היום. לגמרי. ה-IC שלו לא כזה, כזה מדהים, אוקיי. בבון! מי אחראי על הבבון? אמריל! מה הגובה של הקומה הזאת? המנהרה פה היא בגובה של הסופית. טוב, נו, אני רוצה להתאפס עד למעלה. באמת זה ממש פשוט פה עם כל הקומים. הוא יכול להתאפס? זה בבון. בבון יכול להתאפס קליים, בהמספיר. וואלה, יש לו קליים ספיד, אוקיי, כן, אז פשוט זה... מקסים, זה עלה לו 10 פיט לעלות הכי גבוה, איפה את רוצה שהוא יעמוד אחר כך? שפשוט יעמוד מעליי. אוקיי. מור פוזיציה מעל הראש. עכשיו תור דוב. כל עוד זה לא נהיה אדום, אפשר להזיז אותו בגדול. רגע אחד. נראה, נזיז אותו 40 לכאן ויש לו עוד 40 מובמנט. יכול... יכול לעמוד ליד... כן, פחות יותר לשם. זה אחד יותר מדי. אחד יותר מדי? המקסימום שלו זה פה. על רגנר או לידו. זה בסדר שהוא יגיע לשם, אני חושב שזה מספיק טוב. אוקיי, נחזיר אותו לכאן. כן. אוקיי, נקסט. אברוס ראשון. אברוס יעשה מה שאברוס עושה. קונטרול זה ביתרון, נכון? קונטרול זה חיסרון, אל זה יתרון. סבבה. אנחנו במערך חשוכה, אני יכול לתקוף ביתרון. יפ. אני לא יודע כמה זה חשוב. רגע.
פתוחה עם אבריל. השאלה אם זה חוסם את האור של אבריל או לא. רגע, שיר לא מפיקה אור? אני רואה ששיר מפיקה אור. שיר לא אמורה להפיק אור. לא הדלקת משהו? לא הדלקת משהו? מידנט יש לה את הלפיד על המגן? נכון, לא התקנתי את זה, הנה. התקנתי את זה ששיר לא תפיק אור. רגע, למידנט יש לייט? למידנט יש פרמנט פליים. קריסטל על המגן. השאלה אם זה פועל עכשיו. שאלה מצוינת. בוא נגיד שלא. זה משהו שאתה יכול להסתיר לגמרי, נכון? יש לי מיטה למגן, זה טק טק כזה. אוקיי. אוקיי, אז אני מתאר לעצמי שאני לא רואה את זה מעבר, כי אנחנו לא רואים משהו מאחורה, אז כאילו, זה לא הגיוני שיהיה את המעבר אור הזה. אז זאת, אתה רואה אולי פליקרינג בין הכבלים. כן. אוקיי. רגע, אני מוודא ש... אוקיי, אז אני אתקוף אותו. רגע, למה, איך אני... אתה פשוט מטיל את הלחשוב בלי ספל סלוט. כן, כן. לא, אבל זה פטע הזה, טוב שאני, יש לי טאפ. Oh my god! רגע, זה Dragon's Breath. כן, do it. So don't do that. Sorry, כן. 14 מחטיא אותו. עם יתרון. זה פוגע. די! אתה מחטיא אחד, משסף אותו עם השני. כן, עובר לפה. וזז. פה אני עדיין בטווח. פשוט לתת לאבריל את היכולת שלה לעבור ומסיים את התור. תור מידנייט. שאלה אם אני מתייחס אליו ברצינות או לא. אני מתייחס אליו ברצינות, לא מתייחס אליו ברצינות. מה קורה עם הדרגון פרט היום? סורי, זה... ולמה זה פלוס 18? אני לא יודע. מה עשית לכל הרוחות? I don't know. Stop doing weird things. בונוס, אני אתקרב אליו. מסתכל עליו מלמטה. ועשה לו, הלו? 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 ואם הוא מסתכל עליו, אני פשוט אתנפח לארס אלמנטל ויתחיל לצעוק. אם הוא מה? אם הוא יורד ומסתכל, כאילו, עשיתי לו, לא, אם הוא מסתכל עליי, אני מגיע לגמור שלו ומתחיל להרביצה. רגע, אז אתה הופך לארס אלמנטל. We need to open your character sheet and find an earth elemental and drop it on you. Boom. Hello. כן, רק למצוא תמונה יותר טובה מזה. Elementals, Earth Elemental. Action. I will multi attack you. Ow. Namo lo set con la multi... No, shana. As pamayim slava. סוף סוף מישהו פוגע. רגע, למה ה-13 שלו פוגע ולא של ליל? הוא לא סימן מטרה. הוא לא סימן מטרה, ולכן צריך לעשות את זה ידנית. אז הראשון פוגע ועושה לו 7 נזק. מג'יקל. מג'יקל, דרויד, לבל 6 ומעלה. אני מוגדר מג'יקל לכל דבר. רגע, הארת אלמנטל לא אמור להיות כבר? לא. הארת אלמנטל הוא לא. הוא לא. עושה מג'יקל דמג'. הוא אינד ארת אלמנטל, הוא כבר כן. 13. דרויד, אלמנטל. אוקיי. חסר 8 נזק. חסר 1 נזק, כי הורדת 7 פעמיים. האם אני יכול להגדיר שהסלאם הוא magical damage? יפ. במקרה של הדרואיד, כן. לא, אבל הוא מחפש בהגדרות של התוכנה. כן. melee weapon attack. bludgeoning. מג'יקל, הנה. טוב, בגלל שרוקי לא קיבל שום פקודה, אני מניח שהוא עושה דודג' פשוט. הוא לא קיבל שום פקודה. I guess, כן. Okay.
אין דודג' בקונדישנס, נכון? לא. I don't think so. לא נורא. שנייה רגע, מי זה לידי? זה רגלר? אני צריכה לדחוף אותך שוב. לא, את חייבת לעבור לידו. אני לא רואה כלום. נכון, את מסתבכת בתוך סבך של כבלים שחוסמים את הראייה. ואת רואה עכשיו תחת של אקסביק. אקסביק ש... לא רק אקסביק, אקסביק שמרקד כדי לנסות להתחמק ממשהו. כשאת רואה מה את התחת של ההק... של הביק, תפני ימינה. אוקיי. תמשיכי לאיפה שהמקור שלו מצביע. אני אוהב את זה שמכוונים אותה. כמו מטוחים. אני שוב בחושך. כן, כי את עדיין בתוך הספח. אני יכולה להתקדם לתוך חושך? וואו, אוקיי. אני בין... זה היה אחלה דש. אוקיי, ברגע שאני רואה את הדבר הענק הזה, אני כזה... את נשימה, נכנסת לרייג' תקפת אותו, אז שנייה. זה היה כבר אקשן תנועה בשבילך. זה היה 60 פיט. זה דש. אוו. אז אני לא אקלט הרייל. כי זה הדיפיקולטי ריין לעבור את כל הדחר הזה. אוו. סבבה. אז אני מסיימת כאן. Why is the baboon here? כנראה הוא היה קשור לה לראש. It shouldn't be. הוא הולך על התקרה. למה הוא זז איתי? כן, אבל הוא לא זז בתורך. תני לי רגע לבדוק משהו. לא, הוא לא זז איתך. בבון על הראש זה נשמע כמו אחלה טקטיקה לקובולד עם פאק טקטיק. הולך עם בבון על הראש לכל מקום שפשוט צורח על מישהו תוקף ומביא לו יתרון. לא משתנו, בגלל שאתם כל כך התרחקתם מאיתנו, אני ו... אבריל מבזבזים את התורות רק בלהגיע אליכם. לבבון יש פקטקטיק. זה לא התרחקנו, עמדנו בשורה, כי זה היה המקום, הדרך היחידה לעמוד. כי אתם נכנסים לקרב במקום צפוף מדי. שלחנו את החתולה בתור סקאוט. את החתולה, באמת. ערן? כן. התקדמתי 20 פיט, עכשיו יש לי עוד 5 פיט, אבל כל אחד מהם עולה 10. נכון. זאת אומרת שאם אתה רוצה להתקדם, זה יהיה אקשן דאש. נו באמת, ואני לא רואה כאן כלום? תחת של אקסביק. שחר, אתה מכיר את זה שמשתמשים בספיי גרוף והזה הנוסף, ובפלנט גרוף בו זמנית, ואז כל פיט אחד עולה 8? ואז אתה לא יכול לזוז פשוט? ראי אחד, למה? אני יכול לעשות 15 במקום... כי ככה זה יעלה ל-20, נכון? אם אני מגיע לכאן, אוקיי. ואז לכאן, אז אני אעשה כאילו 15, ואז זה יהיה 25, וזה יהיה 30, זהו. 25 בתורגמד. כן, אני יודע, אבל אוקיי, אז מכאן אני יכול להגיע לכאן ברמה העקרונית. זה נורא מצחיק להגיד לשחר גמד. כן, עם הגובה שלו זה מודר להגיד לגמד. אוקיי, אז אני הגעתי עד לכאן, וכאן עדיין לא רואים כלום, נכון? כי אני רואה כל שחור כאן. נכון. זה איך התעלבת מכל ההכוונות של כל חברי הקבוצה, להמשיך ישר. לא, אני... תחת של ביק לפנות ימינה. כן, זה מה שעשיתי. אוקיי. תראה, אתה... ושמיר צעקה לאחריה בקור. אם אתה רוצה, אם אתה תשתמש בקסם של נגיד Spirit Guardian, זה עדיין יתקוף אותו. זה יתקוף גם אותנו. כן, אבל כבר עשיתי דש. אבל זה גם יתקוף אותנו. אז לא חשוב. טוב, יאללה, סיימתי את התור, מה אני אעשה? זה עם דש? וואו. כן, זה עם דש, לגמד יש 25. את מי הוא בוחר? את מי הוא בוחר? שנייה. מי שחוררה אותו פעמיים, את הארף אלמנטל, או את... אלה ש... או את זה שעשה לו כאב ראש. אני יודע בדיוק מה הוא יעשה. אוי לא. כנראה דיסנגייג' ויעוף למעלה. ולמען האמת, זה בעיה שלכם שבלבלתם אותו מספיק זמן עד שכולם התקרבו, ואז הוא עושה סטאנינג סקריץ'. אוי לא. קונסטיטושן סייב בבקשה? סליחה, אני שוט אוף טארגטד. אז... לא נכנסתי לרייג'. לפי הטווח,
זה גם זה וגם זה. זה מאוד משעשע אם כולנו ניקשל. אז סטנינג סקריץ'. מה זה עושה? זה קונסטיטושן סייב, אנחנו בסדר, אברי. זה קונסטיטושן סייב. זה עושה סטן. אנחנו צריכים לגלגל או... כן, צריכים לגלגל. זה לא פרלייז. אפילו רוקי, רק בבון ודוב לא עברו, ורגנר מישהו מגלגל. 230. וואו, 230. איזה סייב מדהים. יש רגנר. נראה שהבבון נכשל, ודוב נכשל, וזהו. כן. לשיר ולאבריל יש פלוס 8. לי יש גם פלוס 211 מסתבר. כנראה... זהו, אני הבנתי מה קורה פה. יש לך בספיישל טרייטס משום מה פלוס 211 לגלובל סייבינג פרו. זה כמו שהוספתי לארמור אוף אגתיס פלוס 100 למתקפה, כי זה פגיעה אוטומטית. ערן, זה נשמע הגיוני אבל שיהיה לי משהו כזה. לא. אוקיי. עקרונית יש לי נגד פרליז פטריפיקיישן, יש לי את כולם. חוץ מסטן. כאילו, המילה לא מופיעה. אני חושב שזה חל גם על סטן, אבל בסדר. אז דוב סטנד ובבון סטנד. אמרתי, זה היה מאוד משעשע אם כולנו היינו נכשלים, אבל לא. זה בדיוק ההפך. זה הייתה פעולה מבחינתו, אז בזאת הוא סיים. למה? לא בזאת הוא סיים. אתם בעייתיים, אתם. מה ה-DC? 14. אז זה גם גוש אבן סטן, אפרטי. איזה גוש אבן? אני. לא, אתה גבר 19. כתוב לי פה 19. יאללה, עברת. אוקיי, פול. אבל... אתם די בטוחים שבמערה הגדולה שאליה נכנסתם, כולם שמעו את זה. That would be fine. שיר. Let them come. Not really, but... אוקיי, שיר צועקת באנדרקומון לאוויר. מי ששם פה את האזעקה שיבוא לדבר איתנו לפני שאנחנו הורגים לו אותה? שאני! ואז היא פשוט אומרת לברוק לא, ועושה לו קוויק אנד מיינד וויפ. הוא הציל, אז הוא חוטף חצי. כן, זה רק זה. והיא עושה לו שלוש של דריץ' פס. וואן. חתי. למה אתה לא לוחץ את האחרים? פגע. וחתי. אוי ואבוי. מפספס את הכל היום. למה היא תוקפת בחיסרון? למה בעצם היה בחיסרון? למה זה בחיסרון? בח אפס. לא, אכפת לשיר. או! כי השלישי היה אמור לפגוע. השלישי היה אמור לפגוע. אני שם לב, שיר מגלגלת בחיסרון, אני כזה, אבל למה? תתקיף מפה. תעשה אחד. אהה! מתי בקרוספו אקספרט? השאלה אם הגדרת את זה. בכל מקרה, אחד נוסף היה צריך לפגוע, השלישי גלגל 17 היה אמור לפגוע, אז תוריד לו את ה-10 האלה. אין פה את ההגדרה הזאתי, זה לא בסדר. רגע, לא. פה... תרגט את הברוק, ואז תטיל על דריש בלאסט. נכון, רגע. כן, זה מה שהוא עושה. וואו, לא חשבתי שהוא עושה דבר כזה, אוקיי. אז זה, תעיף את זה, זה לא תקין. אני צריך למצוא איך לשים את זה. כי אני לא חושב שיש... אין את הנקודת מידע הזאת. ובספיישל פיצ'רס אין התייחסות לזה. זה היה לחש רמה 2, לא לחש רמה 3 בכלל. אז כן.
Who's next? Baboon. Baboon. יחזור אחורה. לא, בבון היא סטנד, אין לו תור. הוא לא יכול לזוז, עדיף. גם הדוב סטנד, אין לו תור. אבריל. טוב. אני תמיד תור אחד לפני הייצור הזה. אז עדיף לפני מה שאחרי. גם נכון. אני הייתי כמו מוותר על ה-H במקרה הזה. אומר לי שאברי 2-3 מתקפות הורגת אותו. איך אני עושה רייג'? בטוגל הבול זה שלך רייג'? רייג'. רייג' זה קונדישן, מסתבר. זה לא בקונדישנס. נכון, זה לא. זה באפקט. זה אפקט, ומשום מול... או, הנה. מצאת אותו? כן. אז נכנסת לרייג' ותוקפת את הדבר הזה. להוריד רייג'. רגע. רגע, סימנתי אותו. שכחת לסמן את זה בתור אפקט פעיל. אופה, בסימן. אני חושב שאני חוטף את התקיפה שלך. אני צריכה גם לעשות משהו בשביל להדליק את החרב, כאילו לסמן שהיא דולקת. אני לא עושה את זה פעם קודם. חוצר שיפט כשאת תוקפת משהו. כן, נכון. ואם אתה שרק לסס גם אלט. אז אני תוקפת אותו ברקלס. למה זה סימן לי? כן, למה זה עשה 22 דמג' בפופה? ואני תוקפת אותו שוב. כי חלק מזה יש לו עמידות. כן. לא שזה יהיה דבר בקצב הזה. כן, ירוד אותו מ-60 ל-22 מכות. אני לא אהבתי את הרעש הזה. דוב עדיין סטנד. מידנייט. מידנייט תרביץ לו. פשוט, פלאט. עוד עכשיו אני יודע למה אני פספס כל כך הרבה, כי זה עשה לי חיסרון אוטומטי. כן. כן, זה אני... זה היה ממש מוזר. That's so weird. אולי אני אחליק את האנדרית שפשוט מ-range attack לסתם spell attack. תן לי רגע לבדוק אם אני יכול לתקן את זה. 11 לא פוגע. גם 14 לא פוגע. יש לך פלוס 9, נו באמת. כן. אני פה לא בשביל לעשות את הנזק. אני פה למנוע ממנו ללכת למקומות אחרים. הוא עושה גרפל בתור ארף אלמנטל. עדיין תעשה דודג' כאילו הבחור צ'יק, הוא עדיין לא קיבל פקודות. אוקיי, בבון עדיין סטנד, רגנר. רגנר, you can do it, you can get to the bottom. רגנר, אתה לא בבון, אתה יכול לנצח. אני אנסה לראות אם אני בכלל מצליח להגיע אליו. או, סוף סוף. רגנר. ברוך הבא. שלום רגנר, זה הברוק שלנו. אוקיי, אני רואה שהוא כבר פצוע קשה, אז אין יותר מדי טעם לעשות דברים מטורפים. אני פשוט הוציא את ה-Warhammer, and I will Warhammer him. With war of hammer. אוקיי, בוא אני אזרוק את זה. Hammer of war. אם כל כך הרבה רפרנסים, אני אצפה שתוסיף עוד 40,000 למסק. Is that one-handed or two-handed? אתה משתמש במגן, לא? אני משתמש במגן, the one-handed. איך הארמור שלך כל כך גבוה לכל הרוחות? He's a dwarf. אוקיי, אני אגיד לך בדיוק איך. יש לי adamantian plate, זה 18. כן. פלוס אחד של soul of the forge, כי אני forge cleric. soul of the forge זה... פלוס אחד לארמור כשאתה לובש heavy armor. בגלל שאתה פורג' קלריק מדרגה 6, יש לך פלוס אחד ל-heavy armor, אוקיי. אוקיי, פלוס אחד מ-clock of protection. ו-clock of protection, אוקיי, והמגן, בסדר.
כן. נציג לך מגן פלוס 3, אל תדאג, זה יהיה כבר לסדר. אבל הוא כבר סופר דיווין סטרייק, כי יש לך מ... המגן שלי זה קסום אלם. זה... זה. לא משנה. אחד בונוס. כן, זה הסנטינל של... ויש לך עוד פייר דמג'. 14 לא פגע. 14 לא פגע. איי איי, זה בסה. אוקיי, אז בתור בונוס אקשן אני פשוט אגיד תמות יצור מנובל וזהו. אוקיי, אברוס. אברוס כזה, למה אני חייב לעשות תמיד את כל העבודה השחורה? כשהגמד אומר את זה, הארס אלמנטל מידנאייט מסתובב. אני 24, אני מניח שכן פוגע. 24 פוגע, אבל דידי טארגט? לא, שכחתי לעשות טארגטים. שישי, רונה לך. תחשוב על זה ככה. אנחנו לא במישור הצללים, אתה במישור הצללים, גם ככה הכל שם בגוונים אפורים. Still standing. למה רגנר ואברוס לא העבירו תורות? רגע, לא, כי רגנר לא העביר תור, אז רגע שהוא יסיים, אוקיי. שיט, לא סיימתי אותו. מעצבן. סיים את כל הברוק שלך מהצלחת. נשאר לך 3% ברוק. כן, הבנתי, רגע. זה מספיק. אני מלאס. זה מאוד משעשע אם יש לו בול מה-HP. פאקט. גאד דמת. תורך ברוק. עכשיו אתם שומעים מצפון לכם. אתם רואים... אני אשים אותו. כן, אני אשים אותו פה, כדי שתוכלו לראות אותו. אני חושב שתוכלו לראות אותו. כאן, בחורצ'י כזה. מסתכל עליכם דרך אחד החריצים במגדל, והוא פחות או עומד באותו גובה כמוכם על, על ראש המגדל. אתם רואים באמת משהו שנראה כמו אלף אפל. למה אני לא יכול פשוט לפתוח את הטוקן וממנו לשלוף את הארט? זה מה זה מעניין. והוא צועק עליכם באלפית. אני מאוד אם הוא שמע את מה ששיר צריכה עליו באנדרקומון. מה שיר צריכה עליו באנדרקומון? תחבו את ההזקה שלכם לפני שאנחנו הורגים אותה. אבל שיר עדיין אלפית. אוקיי. למה זה מחק לי את כל השפות? לא יודע. אלוויש, אנדרקומון, אפדייט. זה עדיין לא מראה לי את ה... מה? זה לא אלפית! זה אלפית. לא, לא, הכתוב זה לא אלפית, זה מורדורית. אני יודע לקרוא אלפית, זה לא אלפית. והוא מרים את היד שלך, עושה סיבוב באוויר, ואתם רואים כאלו ארבע אורות חלשים כאלו צ'יק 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 נדלקים כדי להעיר מה שקורה פה. אוקיי. מישהו רוצה לתרגם מה הוא אמר? הוא שאל מה אנחנו עושים פה, מי הולך שם, תני לי לדבר איתו, למה זה לא מקפיץ איתה? למה לא פועל לי היום? מה קרה? אני לא מצליח להקפיץ את הטרן אורדר, אלא אם כן קיבית אותו. לא, לא קיביתי אותו. אז זה התור של השד. לא, זה התור של המייג' ואני חושב שבזאת הוא סיים. אז הברוק יעשה מה שציפו ממנו לעשות. זה טווח של 15 אם אני לא טועה? כן. אני מזכיר לך רוקי בדודג'. 15 פוט. תעשה לי את זה ככה כדי ש... אם הוא מתרחק אני אמנע ממנו את זה. הוא לא מתרחק. הוא תופס הרבה attack of opportunity. אוקיי, זה הטווח, הוא תופס את כולם. אז... target everyone? חוץ מאותך. ו... זה מה שהוא עושה. יוזר ספור, זה כזה... ענן של איכסה יוצא ממנו. בואו נגלגל גם לציפור. לא, רוקי! רוקי נכנס! זה פויזן. אז אברוס לא קורה לו כלום.
גם שיר לא קורא לה כלום, סתם הצלתי. והגמדים מציבים ביתרון. הגמדים ביתרון בכלל, אהבה, שימות. רוקי, רוקי נכשל. כן, רוקי חטפת 5, ותחזיר את האחד חיים שהורדת לכל אחד מהגמדים מזה. דעתי. ספן, ייצור חוצפן. אלה שלהם עדיין צריכים לחטוף נזק? הם גמדים, הם באדוונטג' ואחרי... ויש להם רזיסטנס. אוקיי, אז... זה נזק בשביל חצי, נכון. אז הם הצליחו והיה להם רזיסטנס. אוקיי, מגניב. סבכנת ממשהו? רגע, למה אברוס לא קיבל את הכל? אברוס לא אמור לקבל נזק. פארי פארט פרוטקשן אגנסט פויזן. אברוס פרוטקטד פור פויזן. לגמרי? גם שיר, כן. גם לשיר יש אימיונטי? כן. השתי החבר'ה והשתי דופל הלכו לחפש משהו נגד פויזן, אמרו. אנחנו אוהבים את זה, בוא ניקח. כן. לדעת שלושה יצורים שיש שם אמיונטי לפויזן, או שני יצורים שיש שם רזיסטן לפויזן עם פויזן. כן, הוא גם אני חושב קצת מתוסכל מהתוצאה הלא מרשימה הזאת. לא רק הדי-אם שלו. אבל... לא, זה בסדר. זה persists. לא, זה לא משנה, כי זה ממשיך רק על מי שנכשל. אז תעיף את זה. ו... זה התור שלו, תור שיר. למה זה כותב לי את זה בשפה הלא נכונה? פיו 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 פיו. אגב, אני רק רוצה להגיד שאין לי מושג איך היה לי פלוס 19 לסייב על הדבר הזה. כשגלגלת דרך פאונדרי, משום מה בג'נרל פיצ'רס שלך, בספיישל סטאף, היו לך בונוסים כתובים של 200 ומשהו, אני לא יודע למה. אני מניח שזה קלאסיק דראו, כן? נראה לך כמו דראו? איזה אלמנטיאל, הרגל שלו מתחילה להיות עצבנית, כאילו, מדברים לי ראש. היא מביאה לו הזדמנות אחת לעצור את המתקפה לפני שנייה. אבל שאלתי אותו אם הוא רוצה את ההזעקה שלו חיה או מתה. בוא נראה אם יש מי לדבר. ההזעקה זה לא חיה או מתה, זה שבור או לא. הוא יבין, זה בסדר. לא בכך. זה מה שהוא אומר. זה לא מוכן. אנחנו... אני ארביץ לך, אני לא יכול להרביץ לדרמה. אני רוצה שיעסיק אותנו לפחות. לקבל ממנו משימה לחסל... שיר עוברת בראש, לקבל משימה לחסל את המינוטאורים, נביא להם את הראש של המינוטאורים, לקבל פרס. מה זה שוסחים? סוכנים, אני... אוקיי. התבלבלתי. Can I break the stupid bird? שיר פשוט מתעלמת מהברוק ופשוט עונה לשם. נראה לך שהוא חושב על זה, מה את עושה בתורך? היא אומרת, היא צועקת לו כזה. אני מביאה לך טיפה זמן לחשוב, הערף אלמנטל ישמיד אותו, הוא לא בשליטתי, אם לא תגיב מספיק מהר. פשוט, זהו. היא תלך לפה. הוא כן נכנס תוך המגדל. היא תלך לשם, אתה מוזמן להביא את הטאק אוף אופורטוניטי שלך אם בא לך. אני אוהב את זה שאבריל גלגלה בדיוק אותו אינישטיב. הוא עושה הטאק אוף אופורטוניטי? רגע. זה הכל תלוי מה המאסטרים שלו אמרו לו. אוקיי, רק נזכרתי מה הסדר פה. רגע, שיר מתרחקת. היא אמרה לו, אם לא תגיד מהר, הרפל לבטל כנראה ישמיד את זה, זה לא בשליטתי. ורוק עושה מה שוורוק עושה. יא,
the target is too far away. Hang on a minute. ומחתי. גני. טוב, אבריל. אין הדרה עונה? אנחנו מחכים לתשובה שלו. נראה שהוא חושב על זה. אוקיי, אני אומרת לו... לא, אני צריכה אבל לכתוב את זה אם אני אומרת לו את זה באנדר קומן פאן. את יכולה. אז יכולה גם להגיד את זה שחלק מהשחקנים שלא קוראים את זה לא יצטרכו תרגום. אבל יש לי שפה! לא, אני אומר תכתבי את זה כל הזה מגניב וזה לא לוקח יותר מדי זמן. תגידי גם מה את כותבת בגדול שאחרים ידעו. אמרתי לו, אני מורידה אותו אם אתה לא ענה עכשיו. בינתיים הוא לא מגיב. זאת אומרת, אם את ככה מוכנה וכזה מחכה לתשובה אחרי שנייה או שתיים הוא לא ענה. אז אני מורידה אותו. פשוט, רגע. נייס אנ איזי. נחמד להכיר אותו. Yeah, that'll do it. Explode! השאלה, האם זה שד או לא? זה מה הגדרה המסוימת שלו? תן לי אותו ב-D&D Beyond? עוזר שזה לא כלול? דימן! It is... Yeah, it is a demon. אז ברגע שאבריל חותכת אותו עם חרב אש שלה, הוא די נמס אל תוך הרספה. אבריל, תגידי משהו אירוע כמו פעם הבאה שתחזור לפה, אני מפרק אותך עוד פעם. איכס, זה נמס! אוקיי. שלום, אמאי. באת לקבל את הגוש שלך? היי. תעשו לי טובה פעם הבאה, תחכו ואל תרוצו ישר לקרב לפני שאנחנו מגיעים. לא הספקתי אולי להניף את הוורמר פעם אחת לפני שהדבר הזה כבר מת. אני עונה לך. בטרן. אוקיי, אז מה שרשום לי בפתקים זה שבית פר הוא האויב של הבית של המקום מבת 10, ואנחנו יודעים שתי דראו משם שבשם אקורה ודנה פיק? פייק? לא יודע, שמות מוזרים, אבל אנחנו יודעים שיש שם שתי דראו בשמות האלה, אם אנחנו רוצים לפנות לה בצורה הדיפלומטית. אז אפשר אולי להשתמש בשמות האלה. Question, האם יש בולדרים, סלעים גדולים או דברים שאפשר לזרוק על הטירה שלא נחשבים גמדים? שלא נחשבים גמדים? אני יכול לזרוק גם את הגמדים על הטירה, אבל אני אחפש משהו אחר לפני שאני זורק גמדים על הטירה. לא בולדרים, אבל אתה יכול למצוא כמה אבנים בגודל עד מקסימום של אגרוף. מינה מתחילה לאסוף בולדרים על היד כזה? אני לא יודע מה אתם מתכננים לעשות, אבל אתם יודעים שאי אפשר לסמוך על דראו, נכון? אני ממליץ לך להגיד את זה במחשבה. או, כן, אני לא רגיל לכל האוקוס פוקוס הזה שלכם. לא כל הדראו אותו דבר. יש כאלה שלא יפגיעו בנו אם לא נעשה להם שום דבר. אני יכול להרגיש בנוח לכתוב אותו יוכטים, כי nobody speak my language. אז למי את מדברת בעיניי? היא עונה לא, אבל... אני מבין שאת לא בקיאה בהיסטוריה שלנו, הגמדים עם הדראו. בקיאה, אבל הבנתי שאם אני לא אתמודד עם דראו, אני לא אתקדם לשום מקום. אני מנסה לעשות פה הישג. חוץ מזה עברו רק, I don't know, 30,000 שנה? גמדים זוכרים לנצח, די! More of remembers. בקצב הזה יהיה בעיה
מתישהו מישהו יעליב אתכם, אם אתם זוכרים הכל לנצח, לא תוכלו לזכור או להתמודד עם אף אחד, כי מתישהו מישהו יעליב אתכם. אין לי לוג'יק. הספסתי משהו? כן, מידנייט מנצה להבין את הלוגיקה מאחורי אנחנו לא נדבר עם הדראו, כי אנחנו גמדים ואנחנו זוכרים להם דברים, שזה לוגיקה שאם אתה לא שוכח או סולח לאף אחד, לא תוכל לסחור עם אף אחד בעתיד, כי מתישהו, הסתברותית, מישהו יעליב אותך. אז כאן זה מדראו, אבל עבדת איתנו, עבדת איתנו עם הדראו למעלה. לא, זאת לא אני, זה רגנר, הוא פשוט... גם אתם זוכרים את ההיסטוריה עם, עם הדראו, ורגנר לא מוכן לקבל את זה, שיש דראו שאפשר לעשות איתם עסקה, ואין ברירה, לפעמים צריך להתגמש. אוקיי, רגנר, רגנר, זה פשוט. אני רוצה להשיג ממלאכה, די. רגנר, זה פשוט, עושים עסקות עכשיו, שוחטים אחר כך. נכון, קודם כל עושים עסקות, מביאים צבא, שוחטים. אין לי צבא עכשיו. זו... אני מסתכלת עליך, ואת רואה חיוך בארץ אלמנטיאל של היא מסכימה איתך, אבל זה מצחיק. 94 אני אשאיר את הניהול איתם באחריותכם, אני כמובן לא יכול לאשר כזאת התנהלות, אבל... ערן, יש פה צוק כאילו שעולה או צוק שיורד? זה צוק שיורד, אתם נמצאים בערך 40 פיט מעל התחתית שלו, כל מדף כזה הוא בערך 10 פיט מתחתיכם, והמגדל שלפניכם הוא בערך באותו גובה. אוקיי, אני עושה שתי ידיים החוצה, נכנס לתוך הסלע, ואתם רואים את הידיים מתחילות לרדת לאט לאט? יש פה המשך למנהרה, חברים. אולי תחכו לנו הפעם לפני שאתם מתקדמים. אני אחזור, אני אחזור. חכו רגע. למה, אני לא רוצה לבלות עוד שלוש תורות ברג ולנסות להשיג אתכם. השלחה שגמד. לא רוצה להשלחה שאתה רץ. בנקודה הזאת, אתם רואים את אותו... אמרתי, תראו אותם. אתם רואים את נראים? כן, נראים. אתם רואים את אותו... מה, זה בן אדם? את אותו מג. לא, זה לא בן אדם. יאן לכב. אתם רואים אותו... מה אתם מציקים לי? אותו מג דראו יוצא החוצה, ולידו יש עוד אחד שלבוש אפילו יותר מרשים ממנו. איזה שפות הוא יודע? הוא יודע קומן. אז הוא יפנה אליכם בקומן. מי אתם ומה אתם רוצים? בזמן השיחה הזאת אני רוצה להתקרב אליהם מתחת לאדמה. אוקיי. שיר עונה להם, אנחנו חוליית חיסול מווטרדיפ, אין לנו בעיה לעשות עסקאות עם הבתים של הדראו בדרך למטה. אתם רוצים משהו? דברו איתנו. את רואה שברגע שהזכרת את הבתים של הדראו, הפרצוף שלו קצת התכווץ והחמיר. והוא מחזיר לך. זאת אומרת שעשיתם עסקאות עם בית ארווינדר. אנחנו עושים כולם. אתה רוצה עסקה, אתה רוצה להעסיק אותנו או לא? מה עשיתם בשביל בית ארווינדר? מה עשינו בשבילהם? כן, הלכנו לחסל מישהו שהיינו מחסלים בכל מקרה. מה? יש לי ראש של אחד מהתלמידים של אלסטר. הנה, יש לי אפילו הוכחה, אם תרצה. אם הגעתם איפה שהגעתם, מה המינוטאורים אמרו על זה? לא הרבה. לא, מה יש לך עם המינוטאורים? הם לא היו נחמדים אלינו. כן, הם רק חשבים... הוא כזה, בבקשה תגידו לי שלא הרגתם את כולם. אל תגידי לו. לא הרגנו את כולם. Is that a deception check? יכול להיות עוד מינוטאורים חיים אחרים, אני לא יודע.
יש מינוטאורים בעולם הזה. יש מינוטאורים נוספים בעולם. זה כן, זה יהיה דיספשן. אין משהו דבר כזה לא דיספשן. You killed everyone you saw. Every last one of them. אם זה כישלון, אני אשתמש ב-Divine Guidance. זה כישלון. לא ב-Divine, ב-Magical Guidance. זה כישלון. אז אני אשתמש ב-Magical Guidance. זה עדיין, הוא ככה מסתכל עלייך. מה, יש שרדים של מינוטאורים כמה קומות מעל. אוקיי, זה שבוע של תכנונים שהלכו לפח, בסדר. מה המצב בקומה מעל? איך קוראים להם? האנשי לטאה המוזרים שייכים לנו עכשיו, לא לדראו, ששם. לקחנו עליהם בעלות, והזזנו אותם. רגע. הפרתם את האזור המפורז והשתלטתם עליו? לא, השתלטנו על שבט. אני יכול לומר שזה אזור מפורז, הם אמרו שהם במלחמה אקטיבית איתכם. תודה רבה לרוזנו ששלח אלינו שישה צופים, היי, אנחנו משחקים D&D. הם אפילו עינו אחד מהסוכנים שלכם שפגשנו בדרך. מה קרה לו בסוף? זו שאלה טובה. הקהלת שם מצאה אותו ולקחה אותו עכשיו. אין לנו מושג מה קורה איתו. הוא כן הרג שלושה מהדראו שלהם. האם לבית ארווינדר עדיין יש נוכחות בקומה מעל? זה תלוי, מה שווה לך המידע הזה? כי אתה שואל יותר מדי שאלות. אתם נמצאים בשטח שלנו. ופחות או יותר בשלב הזה הוא מסתכל לצד, מסתכל לצד שמאל, מסתכל לצד ימין, ואז משני חריצים אחרים, זה פחות או יותר אחד אל השני, אתם רואים ארבעה הנד קרוסבוז מכוונים לכיוונכם. זה... רגע, ערן, בשלב הזה רגנר יעמוד מלפני אבריל ויעשה דודג' אקשן. אתם נמצאים בשטח המלכותי של בית פרס, אתם מפירי גבול בעיקרון, אז השאלה היא מה אתם עושים פה וכמה אנחנו צריכים לדאוג ממה שאתם עולים לעשות. בגדול אתה לא צריך לדאוג מאיתנו, אתה צריך לדאוג מהצבא שמגיע מאחורינו. הבית שלמעלה כבר קיבל את העובדה שהם לא יעמדו בקרב ולאפשר להם מעבר. שאלה אם גם אתם רוצים לעשות אותו דבר. רגע, אתה לא מדברת על הצבא של בית ארווינדר? לא, הם סתם בדרך, הם צבא קטן וחלש. הם לא כאלו חלשים, סליחו, לא משנה, למה אני מדבר איתך? אני מצטערת, אני מגיעה ממישור אחר לגמרי. הצבאות של האלפים פה הם עלובים לחלוטין. אפילו הרעל שלכם לא פועל עליי, כאילו, אני לא מבינה את זה. הוא מסתכל עליי, מסתכל ימינה ושמאלה, אתה רואה שמנסה, זה כאילו מנסה לראות משהו בחושך, ממנכם ומשמאלכם. כן, אתה מוזמן לשלוח עלינו את המתנגשים שלך. מיניה מחכה לראות אם הוא יתקוף, ואז היא פשוט תתפוס אותו אם יקרה משהו. טוב, אז כבר עשיתם לנו צרות, אבל כן פתרתם בעיה מסוימת. קשתם עלינו בדבר אחד וקלתם עלינו בדבר אחר, אז אפשר לקרוא לכל הנושא הזה שווה. אני פשוט אצטרך לזמן עוד ורוק מאיפשהו. אני מניח שאין טעם לבקש מכם את התשלום על החומרים הזה. לא הבאנו לך מלא זמן לעצור אותו מלתקוף כדי שישרוד. מינט יוצאת מתוך האדמה כזה. איפה? לידו. כשמינט מנסה להיכנס דרך ה... מינט לא יכולה לעבור דרך וורקד סטון. לא, הסטון הזה... מלמטה. כן, you can barrel through non-magical, unworked earth and stone. היא לא יכולה להיכנס לתוך המגדל. אז... מחוץ למגדל, תסתכל איפה היא, כן, אז היא למטה 40 פיט. אז זה לא לידו. זה לא לידו. זה מתחת לראש, זה מתחת לאף שלו, אם כבר. כן, הוא למעלה, הוא במגדל. טוב, אז
לא הייתי רוצה להטריד את מנוחתה של אחותי עם עוד חבורה של הפתקנים, אז אם תואילו בטובכם להמשיך ולא להציק לנו? לפחות? בסדר, אבל אם סיורים שלכם יתקפו אותנו בדרך, אתם תקבלו חזרה גופות. האם את נותנת לי את המילה שלך? שאנחנו נחזיר את הסיורים שלכם שנפגוש בדרך בתור גופות אם יתקפו אותנו? שתמשיכו בלי לעשות לנו צרות. איזה בית זה? איך קוראים לו? פרט. האם אנחנו מכירים את פרט? כן, פגשנו סוחר שלכם. פגשתם. בגדול אני יכולה לתת לכם את המילה שלי, כן? את המילה שלי אני אתן לכם. כמובן שצריך... אני מדגישה את המילה שלי. כמובן שצריך לכלול את כל החברים שלך. כמה אכפת לכם לשבור הבטחה? אם לא הם ולא היצורים שלהם לא יתקפו אותנו, אין לי בעיה להשאיר אותם ולא לחסל אותם, מסתכלת בעצם על החרב. תראי, יש לי פה צבא קטן מפוזר, זה קטן אני אומר בנחמדות. אני פשוט, אני יודע שאם אני אשים אותו עליכם, אני נאבד כמה, והייתי מעדיף שלא, אז... לא, אתה לא מבין, זה לא נכון. תשים אותם עלינו, אנחנו נודיע לבית מלמעלה שעשינו להם פרצה ו... שיש להם הזדמנות טובה לחסל אתכם. יש לנו יכולת תקשורת ממרחק, לחשים והכל. הם לא יפספסו הזדמנות, הם רצו שנחסל לכם הרבה מאוד סיורים בדרך, פשוט לא היה לנו כוח. את רואה שכשאת אומרת את זה הוא גם ככה מצמצם את העיניים לכיוונך. טוב. כאילו... הירידה לקומה הבאה נמצאת צפון מזרח מכאן. פשוט קחו אותה כמה שיותר מהר, אני אדאג להעביר את המסר לחיילים שלו, שלא יפריעו לכם. מקובל? אוקיי, קדימה, בוא נמשיך. אני לא רוצה עוד גופות מיותרות היום. יש להם אחלה ביצורים, אני חייב לציין. מה? מידנייט שולחת בת קשר טלפתי, יש להם אחלה ביצורים, אני חייב. יש להם מה? אחלה ביצורים. כן. שיר אומרת, דרך אגב, החתולה שלנו אוהבת את הביצורים שלכם. אני אפילו אתחיל לנסות לפרש מה זה אומר. והוא מסתכל שמאלה, ואת רואה שהוא ככה מצמצם את העיניים שלו, מנסה לתפוס משהו, ואז הוא שורק למשהו שנמצא ממנכם. אמריל, אני אציע לך לנסות ולתפוס את שאר החברים שלך, יש להם נטייה לתת את הרוח. פה אתם רואים עוד שד כזה, פשוט ככה מנפנף בכנפיים שלו, מרחף מעל התהום, מסתכל עליכם. יורדים למטה כדי לעבור? חשבתי עוברים מלמעלה. לא, כל מי שיורד למטה שאינו ארס אלמנטל או מסוגל לעוף, צריך לעשות את זה בדרך הקשה. אוקיי, אז תחזיר אותי למעלה בבקשה, כי אני לא מסוגל. כן, תחזיר גם אותי למעלה. אני עושה להם מעלית, פשוט. השאלה היא אם אנחנו צריכים לרדת למטה בכלל. יש, אתם יכולים לראות שהמדף ממשיך לשמאל או ממשיך לימין. אוקיי, אנחנו... הוא אמר לכם, הוא אמר לכם צפון מזרח. צפון מזרח? כן, כששיר התחיל ללכת לשם הוא דבר אחר, לא לשם. אבריל! בארץ, קשה לי לשמור על כיוונים מתחת לאדמה. אבריל, אני מציע לך... להתחיל לפתוח ערוץ דיפלומטי, זה הזדמנות. יש להם אחלה ביצורים. אם יש להם כוח צבאי, את צריכה לפחות להיות נוטרלית איתם. אני לא פגעתי בשום דבר שלא תקף אותי, זה נוטרלי. אבריל, את רוצה להיות מלכה או את רוצה להיות ברברית? אני מבין שרק דבר יורד למטה? ריינה הולך לאן שאבריל הולכת. אז תישאר על הרמה. אוקיי. ערן, אתה יכול רק לעלות אותי למעלה? תודה. היי ואבוי, בגלל שזה רוחב אחד נתקעתי. באמת? בתוך הקיר של הגובה, כן. או, שלד! כן. שלד של הטור. מידנט מגיעה לשם, ומה שהיא רואה, דבר ראשון, הוורוק שפה מעליכם מסתכל, פשוט עוקב אחרי כל מה שאתם עושים, רעב משהו, מדי פעם הוא מלקק את המקור שלו, אבל מקשיב למה שאמרו לו. פה בפינה יש מה שנראה כמו שלד של אתים
שעון על הקיר, אתם רואים את שני הגולגלות פה. ולידו, סביב כמין חגורה קטנה, יש לו שש גולגלות קטנות, חגורות לו למותניים. אני יוצא מהאדמה, תופס את הגולגולות הגדולות של הטיניק, בטוח אפשר לעשות זה. מיני, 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 מיני. גלגל דקסטריטי, של ארץ הלמד. יש אקרובטיקס, אני יכול אקרובטיקס? לא, זה דקסטריטי. אתה יכול סלייט אוף הנד. אז מין כזה, ואז כזה, בטעות, וגולגל חייב להתנפס על הקיר. זה ענק, זה לא עתים, זה היה ענק. אידי, בבקשה, שיר צועקת על הברום. אני חושב אלה שאת לא על הסלקטול. הנה, צריך. אוקיי. מביאת הגולגל. שיר! שיר! טוב, בזמן הזה בואו תנו לי רגע 10 דקות כדי להטיל דיטקט מג'יק, טוב? אוקיי, ערן שוב נתקעתי עם ה... יש חוץ מהחגורה עם השש גולגולות עוד משהו על הדבר הזה? לא, זה פשוט שלד כבר סקינד קומפליטלי. אברוס, חבל על ה... באמת. זה יכול להיות אחלה שלד אם מישהו יודע איך להקים על מתים, אבל אברוס יחסל אותו. גם. לא, התכוונתי, מה שהייתי, כל מה שרציתי זה רק פשוט שיהיה לנו להבא, אבל אם אתם חושבים שלא צריך בינתיים, אז לא רלוונטי, לא אכפת לי להבא. אני לוקח את החגורה עם השש גולגלות אבל. יש לו חגורה עם שש גולגלות להתאים? כן. אוקיי. חגורה מגניבה. אוקיי. אז בוא נמשיך. זה טובה מדני. אוקיי, נראה... מה? כאילו, יפה, זאת יורדת, בואו. מה? כשאברוס מגיע לשם... אני שוב לא יכול לזוז, ערן. נכון, כי עצרתי רגע. לא, לא, בלי קשר. הודעה של קיר, כל הזה. ראו. מה עשית שוב? כי אתה תקוע בקיר. אוקיי. אברוס יורד למטה. והוא רואה מצד ימין, ניצים נמוך יותר, ונראה שהערפל גם פה, פשוט הוא שומר תמיד על בערך גובה של שני פיט מעל הרצפה. פה מתחיל להסריח, זאת אומרת, זה תן לו גלגל פרספשן. אוקיי. רגע. סבבה, כן, אתה מריח, זה ריח של קקי, הרבה ממנו. ומשמאלך אתה רואה עוד צריח באותו גובה, ויש בו דלת, בניגוד לצריחים שראיתם קודם, וליד הדלת עומד אחד הדראו, שפשוט מצביע לכם לכיוון צפון. לאיזה כיוון הוא מצביע? לאורך השביל כאן, אתה מתכוון. כן, אני יודע מה לכם, תמשיכו עם השביל. למה הסלקטוד שלי לא פועל? אברוס, קיבלת את השם של אדונית הבית? בוא נשאל את הדראו פה. לא, אין לי את השם של אדונית הבית הזאת. יש לי את השם של הבחורה מקומה 10. שיר פונה אליו באנדר קומן. תגיד, איך קוראים לכהנת שלכם, לאדונית שלכם של הבית? רק לצורך תיעוד שנדע למי אנחנו פונים פעם הבאה. האדונית המכובדת ארלאל פרס. אברוס, כתבת? בפעם הבאה שיר קצת יותר בכבוד של לתואר של אדונית הבית. טוב, בסדר. אני אזכור את זה מדי. לשם או לשם? לפה, לפה. אוקיי. ארלאל פרס? זה כתוב בצ'אט. אני לא... אוקיי, יופי. אוקיי. שם... שם כששירי מתקרבת היא רואה ארבעה דראו עומדים במצב שמירה.
הנשקים לא שלופים, אבל, אבל הקשת שלהם טעונה. המערה פה בגובה של 30 פיט, יש את הכבלי הכביש האלה פחות או בכל כניסה אפשרית, ומאחוריהם עומד מה שנראה כמו ג'יינט ספיידר, עשוי מברזל. והם מסתכלים על שיר ואומרים באלפית, תמשיכו פה צפונה ועד מזרח. תודה רבה לכם, קדימה חברים. אני יורד מתחת לאדמה והולך לבדוק מה זה הלך. כן, אולי שיר תחכה רגע בזמן שאחרים... כן, אני עוצר. אוקיי, רגע. מין את הולכת מתחת לאדמה? לגמרי? או עם הראש בחוץ או משהו? אדמה, בידי פעם תבצבץ כזה רק את הראש כזה ותחזור. אוקיי, מין את הולכת... סוריקטה, סוריקטה. מין את הולכת מתחת לאדמה? ואז היא יוצאת ממקום שבו היא מצפה לצאת מתוך האדמה, אבל משהו עדיין מכסה אותה. לארס אלמנטל יש חוש ריח? לא. So you don't... יש לה מה? טרמור סנס ודברים כאלה. כן, יש טרמור סנס. אין לו שום דבר שאומר, הוא לא יכול להריח. אני חושב ש... זהו, הוא כנראה גם, הוא אמיון לפויזן, אז אני חושב שהוא יותר, פחות אכפת לו, פחות שם לב לזה, אז זה לא משהו שממש רג'יסטרס, אבל יש ערימה של משהו סליימי ודביק על הראש שלך. That's disgusting. ואת מרימה את הראש מחוץ לזה, עד ש... זאת אומרת, זה פוט של הדבר הזה, זה כמה סנטימטרים טובים, ואת רואה מעלייך יש... מאות אלפים. אני יודע מי ישמח. אברוז, יש פה קאט משנת אלפים לכדור אש. יש לי... וואו, זה כל כך רפרנס, כל כך ישן. אני לא צריך קאקי של אלפים. אה? אני לא צריך קאקי של אלפים. לא, זה המרכיב החומרי של כדור אש. אני יודע. ויש לי פוקוס, אני משתמש בו. אני רוצה להגיד שאני כן יכול לראות דרך המיתרים האלה? תלוי, תלוי. את התוואי שטח. יותר מזה, I will ping one of them. תחשוב על זה כמו סונאר, ערן. אם I ping one of them ועושה ויברציה, אני אראה את הכל. זהו, שזה לא בדיוק סונאר, זה בגלל שארת אלמנטל הוא קשור לאדמה, הוא מהאדמה, אז הוא משתמש באדמה כמו קורי הכביש של הכביש. I will ping the metal string. אני אפיל את הטרמור בדבר הזה בשביל לראות את הכל. אני אגיד לך שמין את יודעת שזה ממשיך קצת, המנהרה ממשיכה לפחות קצת צפונה ולפחות קצת דרומה, עד כמה שהיא מסוגלת לשים לב. זה בעצם סוג של מחסום לאורחים. בגדול. אוקיי, אני אחזור לשאר הקבוצה. אוקיי, מחסומים. שכזה אומרת באלפית, אני מצטערת עם טיפה איתי. נמצאים למעלה? אוקיי. כן, מה? אוקיי, בואו נמשיך. הם אמרו לנו להמשיך למעלה, נכון? אברוס, אני יכול לשחק עם העכביש? לא. אל תתקרבי לעכביש. מה זה? I can sense something interesting. מה? רגע, לא רגע. רגע. על איזה... תולעים אתם מדברים, חבר'ה תעצרו. רוקי יודע לדבר? רוקי מדבר אנדר קומן. אני חושב שאני מתחיל לחשוד רגע. למה אתם מתקדמים? אומרים משהו תולעים. אוקיי, אוקיי, שיר עשתה מיינר אלוז'ן לפה של רוקי שיגיד תל אס. אוקיי, אם אתה רוצה. אין לי מיינרים. יש לי מיינרים? יש לי מיינרים. שנייה. שם את זה על הפה של רוקי. תל אס. זה נראה כאילו ציפור אומרת. ארס אלמנטל לא יכול לדבר. יכול. לא.
יש לך טרן, אלמנטל יכול לדבר, הוא יכול לדבר טרן. זה היתרון של להפוך לצורות של דרואיד עם שפה, שזה רק האלמנטל פורמס. כי אז הדרואיד יכול לדבר בלי טלפציה. כן, מה שמין את רואה דרך הפתח זה מה שנראה כמו שלד של מינוטאור. עומד ליד שני סטנדינג סטונס עם עוד אבן עליה. אברוס, אני הולך להציץ על השלד. לא, אל תלכו לשם. יהרגו אותי אם תצטרכו לזמן אותם שוב. לא, מידנייט מתקשרת טלפתית והיא מתחת לרצפה. כן, אבל רואים את אברוס הולך לכיוון. כן, ערן. רגע, למה אנחנו לא אמורים ללכת לשם? אנחנו אמורים להפיץ. שם זה השומרים, הם לא יקשיבו לשום אזהרות, פשוט אל תלכו לשם, אמרו לנו שאתם יכולים לעבור בשלווה. אוקיי, ערן, שיר כזה מניחה לעצמה את הדרדל. אני רוצה שמידה תגלגל סטאוט. היא יכולה ביתרון. בתוך האדמה. ביתרון. כן, אבל היא לא לגמרי בתוך האדמה. טוב, אז תפסיקו גם מולהם לזוז, כי אני גם רוצה בזמן הזה לדבר איתם, אז נסיים עם יואל ואז אני אדבר איתם. כן, אוקיי. אז כולם לעצור בבקשה. מה הפאסיב של היצורים האלו? מה גלגלת? 19. עשיתי אלט בפעם הראשונה. כן, יופי. כן, אז נראה ש... בוא נוריד את הקונדישן הזה, כי זה לא נורא מעניין אותנו. למה אני לא צריך להוריד את זה? למה זה כל כך קשה להוריד את הקונדישן? אוקיי. כן, לא נראה שהם שמים לב אלייך, אבל הם עומדים פה גם בסוג של תצורת שמירה. ויש פה שישה מינוטאור סקלטנס, עומדים סביב מה שנראה כמו שער, בדיוק כמו שראיתם קודם. מה אני רואה עליו? נראה שבכל אחד מהצדדים של השער, בכל אחד מהאבנים האלו, יש ממש... שלד של מינוטאור אימבדד בתוך האבן. כן. השער הזה מי נתת את מתחת לאדמה כל הזמן? לא, אני עושה כאן גם, אני מתכוון גם במערה הזאת, במערה הקודמת. כן, שם היא הייתה, היא אמרה שהיא שם מתחת לאדמה. כן. אוקיי, אז החבר'ה האלה פונים לאברוס ואומרים לו, אל תלכו לשם, יש שם שמירה על השער, גם עוד נקודת כניסה מסוכנת, אז, אבל אין ממש שליטה על שלדים חוץ מלהרוג מה שלא אנחנו, אל תיכנסו לשם. זה בסדר, שלדים של מינוטאורים הם ממש חלשים. נכון. נגנסו שישה מהם. שישה זה קצת. תביאו גם 11. טפלנו ביותר. בכל מקרה, אנחנו לא רוצים לזמן אותם מחדש, וזה יעצבן את דריבין אם צריך גם לזמן אותם מחדש. אני מדמיין לאברוס, יש כזה בריד פועם פה במצח על הדיבור על העל וטירה. פשוט תמשיכו צפונה ומזרחה ותגיעו לאן שאתם צריכים להגיע. רק תגיד לי רגע, שיר מסדר את הדריבין. זה כזה, זה טוויץ' בעין, זה כזה. רק תגיד לי רגע, והיא שמה על עצמה את הדרדל ומטילה על עצמה פריד. על איזה תולעי אתה מדבר? אני רוצה ש... צורה הכי מאייבת שהיא יכולה, היא שואלת אותם. אני רוצה שיואל יגלגל קוף 24. זה אף פעם לא טוב. סלש אר. סלש אר 1d24 רווח בין ה... לא בין ה-R ל-1 סלש אר רווח 1d24 6 אנחנו רוצים שזה יפעל אם זה מתחת לטארגט נאמבר או מעל הטארגט נאמבר? מעל אוקיי, אז מה שאנחנו רואים בפריים זה את מידנייט ממשיכה לכיוון צפון, היא רואה מה שנראה כמו מערה גדולה יותר, נפתחת, היא גם גבוהה יותר,
אני חושב שמשהותה של מידנייט כארת אלמנטל היא מבינה שהקירות פה שחוקים ממעבר, ואחד האלפים פה נותן ככה צ'פחה לאלף נדור, למה אתה צריך להגיד שטויות? יש שם תולעים, תיזהרו כשאתם יודעים למטה, זהו. איזה תולעים? הם יותר גדולים מתולעי מעיים, בסדר? אני ארסק לכם אחד אחד את הרגליים, על איזה תולעים אתם מדברים? ברגע שאתם אומרים, אז אחד מאחורי ככה שולף את הרובה קשת שלו. אני באמת לא ממליץ לך. ערן, אני עם פרנץ עליי ועם הדרד הלו, אני שיר מנסה להפיד אותם לספר לה. שאלה אחת, מסת שיר, כולם. וורמס. לארג' וורמס. פוסטיבל פרפלס. מה הצבע של התולעים? מה הצבע של התולעים? אני לא זוכר, מה הצבע שלהם? חשוך, דבר שאני... אוקיי, אתה שואל דראו במערה חשוכה לחלוטין מה הצבע של התולעת, וזה אומר, אני לא יודע, אנחנו רואים אותו, פעם אחת ראיתי אותו בחושך, אני משתדל להימנע למקום הזה, אנחנו לא יורדים לשם, זה לא המקום שלנו. הבנתי. אז אתם, מה שנקרא, חסרי תועלת. אנחנו רואים ככה אחד שעומד אחורי אב רוסק ככה. אוקיי. תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב, אתם רוצים לספר לי על התולעים האלה. אתה עושה סג'סטיין? כל מה שאתם יודעים. לא, היא מנסה להפחיד אותם למוות, היא עם פרנץ פעיל, היא עם הדרד הלם על העיניים. זה שהם מדברים כאן כולכם, אני מזכיר לכם, תשלמי לנו על זה? כמה החיים שאתם שווים? אמיון לצ'ארמס. או רזיסטנס לצ'ארמס. אלפס. אוקיי, היא שולפת מהכיס של החץ. בוא נראה לכם כמה אתם חסרי תועלת. אתם מזהים את החץ הזה? זה אחד מהחצים המורעלים של הבית למעלה? אוקיי. מה נראה לכם שיקרה אם אני אפגע בעצמי עם הרעל הזה? יקרה לי משהו? לא יודע. יופי, כי הרעל שלכם לא עושה לי כלום. עכשיו, אתם יודעים למה אנחנו לא יכולים לעבור כאן? למה אתם לא יכולים לעבור כאן? למה אנחנו כן יכולים לעבור פה? כי דיברתם עם דריבין והוא אישר זה? אתם יודעים למה הוא אישר? כי אתם לא מועילים לנו? לא, כי אם אנחנו נלחם בכם, הבית האחר, הבית בכמה קומות למעלה יבוא לתקוף אתכם באותו זמן, ואנחנו מספיק הסחת דעת. החזית שלנו מחזיקה אותם, יהיה בסדר. אוקיי, אז ספר לי, סאדל סג'שן, ספר לי על התולעים. מטיל לסג'שן? סאטל סג'שן, סאטל ספל. אוקיי, שלח הסג'שן. כל מה שאתה יודע, ספר לי על התולעים, כל מה שאתה יודע. No targets to save. It is a wisdom saving throw. כן, תבחר איזה מהם, זה לא... Just target any one of them. תשאלי אותו, who is the stupidest of all of you? אה, good, you! It failed. אז ככה, אוקיי, מה הניסוח המדויק? ספר לי את כל מה שאתה יודע על התולעים האלה ששם. הוא כזה... חול! אז תולעים מתחילות בצורת ביצה, ואחרי איקס שנים... אתה מניח שהוא ביולוג. זה כזה... פעם היה כלום, ואז אאו יצר את העולם, ויצר את שאר האלים, ואז... אוקיי. אז ככה, מסתכל עליך כזה, כולם רואים שהוא לשנייה נהיה כזה קצת קרוס-אייד, ומסתכל על שיר. הם ענקיות, והם אוכלות כל מה שבדרך שלהם, הם חופות המנהרות, והם מגיעות מדי פעם לעשות בפטרול, לכן אנחנו נשארים משם, ואתם לא רוצים להסתבך עם זה, רק לעמוד בדרך שלהם, זה מסוכן. וכזה... וואט? כמה ענקיות? ביג ביג, כאילו מהרעה הזאת גדולים? ובשלב הזה אנחנו עושים קאט לקטע לקטע מדיון כזה We have warm sign the likes of which God has never seen. אוקיי. מידנייט מנסה לחזור אבל אני בפאוס.
הבנתי, אוקיי, בסדר. אולי נמצאות איפה שהם רוצים שאנחנו נעבור? לא. יופי. באזור שהם לא רוצים שנעבור יש תולעים. אוקיי. אני בסדר. מיד בקשר לטלפתיה אומרת, I don't like worms. Go away. אני בעד שמינה תלך קצת קדימה ותגיד לנו אם התולעים נמצאות מתחת לאדמה. אוקיי. וייט. אוקיי, קדימה, בואו נמשיך. עברו מזרחה. עברו מזרחה. מזרחה? עברו, עוברים ככה, לא, לא, לא משם. גם אדם, גם מדהים. אוקיי. דרך אגב, הם מידנייט, איך נראה עכשיו? אוקיי, הם די אמרו, הם די אמרו ככה. אוקיי, אז דרך הדבר המוזר הזה. אני לא עובר פה ראשון, תשכחו מזה. מידנייט, איך נראה השער שלהם? שני עמודים... הטאורים. מן הטאורים עליו. אני לא זוכר מינוטאורים. אילם, רשום לך כזה טבלה עם השערים שהיינו? לא, לא כתוב לי. אני לא, לא זוכר לי מינוטאורים. אוקיי. אתה בטוח? כי אני לא מצאתי פה כלום. אני לא אוהב את הדבר השחור הזה שהם חוסם דברים. או. אירן? כן. עברתי דרך הדבר הזה ולא מצאתי שום ירידה. הירידה... רגע, אולי פשוט נעשה את זה ככה. רגע, חכו שנייה. הנה, כאן, ו... פה ירידה לזה, כאן. רק אני אבדל שזה, כן, זה נכון. איראן, אתה מקשתר שאני שונא את הדבר הזה. אוקיי. גם בעולם האמיתי זה לא יהיה נחמד. שמתי את המדרגות איפה שיש את הירידה. המחסום ראייה הזה. יש פה, אני רואה... כן, אבל ביקשו מכם לעבור ישירות צפונה. נכון. אז ביקשו. כן, אתם עושים צפונה. וואי, רגע. אוקיי. אז המערה הזאת מסתיימת פה. מה קרה? אבל מצאתי מעבר גם ימינה. כן, עם השלדים. כן, אבל... לא, אחד אחר. אני שולחת לשם את מלודי ומסתכלת לדרך העיניים. לא, בוא נלך. מספיק מלהסתובבנו פה. אוף. רגע. אז מקומה הבאה כאילו? כן. אוקיי, ראיתי, כן, זה עם השלדים. אתם באים למנהרה הזאת, ואני אניח שאתם הפסקתם להסתובב ככה סתם. אתם מגיעים למנהרה, מתחילים לרדת למטה, הולכים, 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 המנהרה בהחלט יורדת, והריח... לא, סליחה, אין ריח. אתם שמים לב שהרצפה אכן יחסית חלקה, וכל מי שעובר אולי ככה מעביר את היד על הקירות, הקירות משופשפים מאוד, יש שם חריצים מכל מיני זוויות וכיוונים, ומי שרואה בחושך באמת רואה שהמערה עצמה נהיית באיזשהו שלב נורא נורא עגולה בצורה מדויקת, ואז אתם שומעים כזה, ומאחוריכם רואים ככה מופיע הדבר הזה. הוא לא מזיל ריר. אתם רואים ככה את הדבר הזה קם ככה מתרומם מהאדמה ויוצא מתוך האדמה, מסתכל לכיוונכם ואתם ככה פוער את הפה שלו, וממש בפנים יש 1, 2, 3, 4, 5 שורות שיניים כזה. ופה אנחנו נעצור. Guys, I'm the worst wild shape possible against that creature. למה? אתה יכול... זה כמו לעשות קרב אווירי, זה יהיה קרב תת-קרקעי. אותו דבר! שניכם זזים בתוך האדמה.
הוא לא יכול לפגוע בי כי אני בחלק מהאדמה, אבל הוא עדיין יכול לחפור דרכי. זה פועל כמו קרב אווירי, יואל. למען האמת, אני ציפיתי למפלסת הזאת מאז שהתחלנו לשחק, כי לכל מי שצייר דברים ברול 20 יודע שהאייקון של האייקון של כל דף זה הטוקן או משהו או הטייל או whatever הכי גדול בו. והתמונה של המונסטר פייג' זה הצור הזה. קול. איזה טעם. לא, הוא מפלצת אייקונית. לא, רגע, זהו. זה אייקון יותר מתאים למה זה הדבר הזה, והוא לא שלף אותו. אוקיי? מה, אתה אומר לנו עכשיו שזה לא סגול? לא, זה לא סגול. אוי, אבל רצינו את הסגול. ככה זה נראה. תוכל שזה יהיה סגול בשדרג. יפה. רגע, לא רואה את האייקון החדש, איפה הוא? וואו, הוא בצ'אט. זה נראה כמו... מקנויד וורם? כן, זה נראה כמו מקנויד. הוא יפה. משהו כזה, כן. זה הזמן לבוא לפורס. זה לא הפרפל וורם. לא, זה לא. משהו אחר. זה מכנאיז וורם. אז זה לא בדיוק זוגות שיניים, זה יותר גלגלי שיניים. כן, בגלל זה הוא תיאר את זה שזה מסתובב וזה, זה לא כאילו שיניים לא מסתובבות, שיניים מצלה. יש מלא חיים שיש להם שיניים מסתובבות. כן, לא, אבל אם תחשוב על שהשיניים של זה כמו של קריש או עלוקה, שזה כזה בפנים לדוקרנים, יכול להיות שהתולעת מסתובבת במסביב עצמה במהירות גבוהה. שינה. לא היא עומדת במקום ועושה... כן, חשבתי שהיא מתקדמת אלינו, לא הבנתי שהיא עומדת במקום. זהו, לא היה... נראה כאילו, אוקיי. לא היה טוקן באמת מטוב לדבר הזה, אז... כן. קול. יש לי את רוב הקסמים שלי, והרבה תפייה. ומקסימום, אני אשים את עצמי בוול אוף פורס, ובהצלחה לכולכם. אשים את כולנו בוול אוף פורס. יותר מזה, תעשה וול אוף פורס עם חריצי ירי. אם אתם רוצים לחשוב על זה במהלך הסוף שבוע, אני כן אגיד לכם שהדבר הזה הוא גרגנצ'ואן, וכשאני אומר גרגנצ'ואן, הוא שובר את הגבולות של מה שזה אומר. And this is its home turf. זה מה שכמו מידנייט היא הגבול הכי קטן של השמאל, אז הוא הגבול הגדול. הוא בגדול קולוסוס. הוא כל כך גדול שלהגיד עליו גרגנצ'ואן זה קצת להעליב אותו. הוא בגדול הוא קולוסוס, אבל בגרסה הזו הורידו את הסייז קטגורי הזה. כן. הוא עצום. אוי ובוי. אני זוכר אותה משלוש וחצי, אני מניח שפה זה הרבה יותר חלש, אבל זה עדיין מפחיד. מצד שני זו מכונה, כן? רוב הסיכויים שאין לה שום סיבה לתקוף אותנו, אלא אם כן היא אמורה לשמור על משהו, ולא נראה. היא חופרת את המנהרה, ואנחנו נמצאים בתוך המנהרה שהיא חופרת. גם אם היא לא מבחינה בנו, זה בעייתי. אם אנחנו נרטיב אותה, אז כל המערכות החשמליות שלה ירסו? על בטוח. שזה לא עובד ככה. רגע, מה אתה רוצה לעשות? להרטיב אותה. בגדול, שיר יכולה לתפוס מישהו אחד ולעשות דייבן שינדור מאחורי התולה. חזרה למעלה. לתחילת המנהרה היא תעשה. אוקיי, יצאנו. טוב, אז אנחנו עוצרים פה, אני צריך להכין את שלב 13 לפעם הבאה ולארגן משהו מגניב עם היצור הזה, שיהיה מעניין. אני, תראה, יש לי אסטרטגיה שאני יכול להשתמש, אבל לא תכננתי להשתמש בזה על התולעת. מה, לשים את עצמך על בול אוף פורס, או שיש לך את משהו אחר? לא, איך קוראים לגייט? כן. איך קוראים לאחרש הזה שהופך אותו שמביא לך המסטר בול? זה לא הגלוב אוף אינבורנביליטי, זה הגלוב האחר. הוא יקרו נביא לך המסטר בול ועושות לך אביון לכל נזק בזמן שאתה בהמסטר בול. אוטל לוקס רזיליאנט ספיר? כן, רזיליאנט ספיר. מה שאני יכול לעשות נגד הדבר הזה, או שאני אעשה איזה בנישמנט ואז נלך אחורה ונחזיר את זה,
או שנעשה איזה היט מטל. בסופו של דבר יארס. אני יכול לעבוד נהדר. אנחנו מכניסים את עצמנו ל-Wall of Force. ואז הדרואידית והכהן מטילים על זה היט מטל, ואנחנו יושבים שם בכיף שלנו ב-Wall of Force, שותים קצת, שותים כזה קוקוס חצי פתוח עם קש. סיימתם את הריקוד על הלחש שלכם? כן, יופי, יאללה, בואו נמשיך. אוקיי, זהו להיום, היה מאוד נחמד, להתראות פעם הבאה. ביי ביי.